ערב טוב לכולם, שמחה גדולה בשבילי להיות איתכם פה בסן פרנסיסקו היום, בדיוק סיימנו את הדרשה באנגלית ונעבור אל העברית. ביקשו ממני שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת אורלי מסעודה אוחנה בת אליזה, נולדה ביוד בשבט, נפטרה ביוד בשבט, כמו משה רבנו, זין אדר, זין אדר. כתוב שהצדיקים ממלאים את שנותיהם, מי שנולד ונפטר באותו זמן, כנראה הוא צדיק גדול, טוב. בכל מקרה, גם הצדיקים אף פעם לא יזיק להם עילוי נשמה, כי כתוב שבעולם הבא, אפילו בן אדם שבגן עדן, תמיד אפשר לעלות אותו עוד ועוד ועוד. בכל אופן, אתם יודעים, אנחנו ישראלים צריכים לדבר קצת על דברים שונים ממה שדיברנו באנגלית. אנחנו שבוע לפני הבחירות בארץ, הארץ רועשת וגועשת, ושנאת חינם שלא היה מאז חורבן בית שני. שנאת חינם נוראית, כללות, מכות, זורקים עגבניות על ראש ממשלה, דברים ש... מי היה חולם שיהיו כאלה דברים? חבל, ממש עצוב לראות לאיזה שפע אנחנו מדרדרים בלי לשים לב. ממש חבל. תראו, יש שאלה בכלל, באמת, לגבי הבחירות, הם בכלל מותר להצביע בבחירות. יש בזה הרבה ויכוחים בין רבנים גדולים מאוד. זה לא שאלה פשוטה. יש שאלות, הן פשוטות. 5 דקות הוויכוח נגמר. אחד מהצדדים מוכיח את הצדק שלו ונגמר הוויכוח. זה ויכוח שנמשך 40, 50, 70 שנה כבר. למה? אני אסביר את זה ככה, זה גם זה, דרך אגב, זה סוגיה תורנית, זה לא עניין של בחירות, לא בחירות. צריכים לדעת איך בתורה הכל עובד. הרי בבחירות האלה, או בכל בחירות, הולכים להכריע את גורל המדינה. למשל, יש כמה סוגיות שיוכרעו בעוד שבוע. שסוגיה אחת, תקציבים לישיבות. יהיו ישיבות, יחתכו את הישיבות, יהיה יותר תורה, יהיה פחות תורה, יהיו יותר בתי כנסת. יהיו פחות בתי כנסת, זה סוגיה אחת. סוגיה שנייה, יאלצו את הבחורי ישיבות, חלק מהם לפחות, לעזוב את הישיבות, ללכת לצבא. האם זה יקרה או לא יקרה? זה עוד סוגיה שהולכים בעוד כמה ימים, קבל עליה את התשובה. סוגיה שלישית, אם יהיה הפרטה בכל המדינה, כל המשק, יחסלו את כל החברות הממשלתיות, הכל, זה גם כן דברים שזה משפיע על עתיד המדינה. סוגיה רביעית, מה הולך להיות בינינו לבין המחבלים? כל שנה הם מקבלים יותר כוח, משפילים אותנו יותר, כל קרב אנחנו מפסידים להם, כבר 9 קרבות רצופים הפסדנו להם בכל המערכות. אנחנו מפציצים בניינים ריקים, כולם פוחדים, המנהיגים פוחדים לעשות את מה שצריך לעשות. הם העיקר רוצים להיות בשלטון, אבל שצריכים להגן על העם, הולכים, מפציצים בניינים ריקים. 9 התקפות, לא הרגו מחבל אחד. מטוסים שמורידים פצצות ב100,000 דולרים בכל נגלה. באחד מחבל אחד לא נפגע. סתם, מפציצים דברים בניינים ריקים. יש להם רשימה של בניינים ריקים. הולכים מפציצים שם, וזהו, כן, הנה, הפצצנו, אנחנו מגיבים. סתם. ואלה צוחקים אלה, הרי בשבילם לשפץ זה פרנסה. אתה מוריד להם בניין, הם מקבלים את הכסף מקטר, מתחילים לעבוד, עוד 50 מחבלים קיבלו עבודה. זה הכל מסחרה אחת גדולה. עכשיו, השאלה היא כזו, אם העתיד של עם ישראל תלוי במי יישב בשלטון, אם יישבו לך צאצאי הערב רב, הרי במדינה שלנו, באמת, עד היום, מי ששולט במדינה זה בית המשפט. אין באמת ממשלה, זה סתם הצגה הכל. מי ששולט, יש מאפיה שמאלנית ששולטת במדינה. הם מחליטים הכל. אין לממשלה שום כוח. הממשלה מעבירה חוק, בג"ץ מבטל אותו. הממשלה עשתה בחומה, חומה כדי להגן על בג"ץ, תוריד את החומה, בג"ץ. כל דבר ודבר שהממשלה רצתה לתקן, באים המאפיונרים השמאלנים האלה, בתמיכת האירופאים וכל הכספי שוחד שמקבלים משונאי ישראל, מבטלים הכל, הם גיס חמישי בתוכנו, עוזרים למחבלים להרוס אותנו מבפנים. ככה כבר לפחות 20 שנה. ב20 שנה האחרונות הם השתלטו על המדינה. מי אז ברק הזה, הפרופסור ברק, שהכניס את הכל לשליטה שלהם, אי אפשר יותר לזוז במדינה. זה לא משנה מה אתה, אמר לי העוזר של ביבי, אני מדבר איתו, אני שולח לו מסרים. אמר לו, איך הוא עושה ככה? הוא אומר לי, אתה לא מבין מה הולך פה. אתה יכול להיות ראש ממשלה, אתה סתם בובה, זה הכל מכור מראש, הם כבר מראש אומרים לך, תעשה, אין בעיה.
אנחנו מבטלים את הכל. צריך בתחבולות, הנה שמו שרת משפטים, סוף סוף יש לה קצת שכל, מבינה. לא נותנים לזוז. למנות שופט, צריך שנתיים להילחם. קיצור, שולטים בנו ערב רב בוגדים בתוכנו, השתלטו לנו על המדינה. והם יותר מסוכנים מחמאס, חיזבאללה, איראן, הם יותר מסוכנים, אז הם שולטים בהכל, הם שולטים באוניברסיטאות, הם שולטים בתקשורת, הם שולטים בצבא, הם שולטים במשטרה, הם שולטים בבתי המשפט. נכנס בתוכנו סרטן של ערב רב שהורג אותנו מבפנים. ודרך אגב, כל זה שתדעו, כל זה כבר נכתב בזוהר לפני 2000 שנה, שככה יהיה בדור האחרון, לפני ביאת משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב, שאין להם נשמה יהודית. זה משה הוציא את המצרים ממצרים, גייר אותם, ואחרי כמה ימים, כבר הלכו עשו עגל, 40 שנה עשו לו את המוות במדבר, כל הזמן התלוננו, עשו כל כך הרבה צרות. איך שמשה ירד מהר סיני ביום כיפור, אחרי 120 יום, ירד בהר סיני, כתוב ישר ויהי ממחרת היום, וישב משה לשפוט את העם. עוד לא הוריד את התורה, רק הוריד את עשרת הדיברות השניים, כמה שעות אחרי הם כבר עומדים בתור. היי, מה עם כל הכספים שגזלתם מאיתנו ביציאת מצרים? לא החזרתם, אמרתם שזה הכל בהשאלה. לא החזרתם כלום. מיד ויכוחים, מלחמות. מאותו רגע שמשה גייר אותם, עד היום סבלנו מהם בלי סוף. בלי סוף. כל דור ודור מבפנים הם אוכלים אותנו. יש עמלק שאוכל אותנו מבחוץ, ויש את הערב רב הזה שאוכל אותנו מבפנים. וזה אתה רואה במציאות שחצי מהעם, רבותיי, כואב לי להגיד את זה, אני מתבייש אפילו להגיד את זה, אבל כמעט חצי מהעם, או לפחות 40%, זה בלי בכלל שאלה, תומכי שמאל, תומכי חורבן המדינה. מה זה לתמוך בשמאל? זה לתמוך במצעדי תועבה, זה לבטל את הישיבות, לסגור את הישיבות. לא היה לנו קיום, הרי כל מה שמחזיק אותנו זה התורה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אתה מבטל את התורה, נגמר עם ישראל. אפילו יהושע בן נון שיצא למלחמה, חצי מהצבא ישבו למדו תורה בזמן הקרב. אין תורה, אין חיים. לא רק לעם ישראל, לכל העולם, זה כתוב בתורה. אם לא בריתי, ברית התורה, יומם ולילה, שלומדים יום ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. החוקים של העולם מתבטלים, חוזרים לתור ובואו. עכשיו, יש שני סוגי שמאלנים. יש כאלה שהם לא ערב רב. הם פשוט תמימים. הם חושבים שאם תוותר לערבים, יהיה יותר טוב. הם עוד לא למדו עד היום. כמה שוויתרת יותר, קיבלת יותר. נתת את גוש קטיף, מה קיבלת? טילים משם יום ולילה. משהו אחד קיבל? כלום. כל נתת את ימית, מה קיבלת? כלום לא קיבלת עד היום. סתם דיבורים. הכל מיד חוזר לקדמותו ונהיה יותר גרוע. אז הם לא מבינים שלהיכנע לאויב כזה אכזר זה רק מביא עוד יותר אסונות. הם לא מבינים. אבל הם תמימים, אין מה לעשות. תמימים, הם גדלו חילונים, גדלו בקיבוצים, גדלו בתל אביב. הם גם ככה שטפו להם את המוח נגד התורה 50 שנה. אז זה התוצאות. אבל הם לא כולם ערב רב. אבל יש את הערב רב. מה פירוש? ערב רב זה אלה שהולכים לגבול עם עזה, מביאים אוטובוסים של כל מיני פעילים, באים לילדים, נערים פלסטינאים, נותנים להם לכל אחד $100, בוא, תתחילו לזרוק על החיילים הזה, תתגרו בהם, תחכו שהם ירביצו לכם שנצלם, מיד שולחים את זה לאירופה, לכל העולם, ממש בוגדים בתוכנו שהם מחבלים גמורים, מחבלים שקוראים לעצמם יהודים. אבל אתה רואה ששום דבר לא נעשה בעניין. הבית משפט מגבה אותם, הכל אותו דבר. זה המציאות שאנחנו חיים בתוכה. עכשיו השאלה היא כזאת. למה יש בכלל מחלוקת אם מותר להצביע בבחירות? הרי לפי מה שאני אמרתי, אין מצווה יותר גדולה מלהצביע בבחירות. לא תצביע. כל אלה שאוהבים את השם, כל אלה שאוהבים תורה, כל אלה ששונאים מצעדי תועבה וניסויים של גבר עם גבר וכל מיני דברים אחרים שרוצים להפוך את המדינה הזאת לסדום ועמורה. אדרבה, חייבים צו השעה להצביע עד האדם האחרון כדי למנוע כמה שיותר אסונות מבחינה רוחנית. אז איך זה בכל זאת שיש רבנים גדולים שגם לא מצביעים וגם אומרים לתלמידים שלהם לא להצביע?
הסוגיה מתחילה לפני הרבה הרבה שנים, יותר מ-70 שנה. שהקימו את המדינה, מי הקים את המדינה? בשנת 1880 באו מעפילים מאירופה, כולם היו חרדים, כולם. כולם חסידים עם פאות, כובעים שחורים שבאו מאירופה, הכל היה ביצות בארץ. לא היה שום יישוב יהודי, הכל היה ביצות ומלאריה. והם באו תוך כדי כך שעזבו חיים נוחים באירופה, סיכנו את החיים שלהם, הגיעו למקום מדבר וביצות, אין עבודה, אין כלום, צריכים עכשיו לנטוע עצים, ליישב יישוב, שיהיה מה לאכול. קנו מהערבים את האדמות שהיו שם בגרושים, בגלל שהכל היה ביצות. אי אפשר לעשות שום, הערבים אמרו, איפה באו המשוגעים האלה? מי קונה אדמה עכשיו? מלא מלא קילומטרים של ביצות. מדדו את זה עם חבלים. הערבים היו, היום אתה כל מטר אדמה בתל אביב שווה מיליון דולר. מדדו את זה עם חבלים. לקחו חבל, יאללה, הנה 50 מטר, עוד 50, עושים חשבון, יאללה, $1,000 תביא. אדמות ששווה מיליארדים היום מכרו בגרושים. לא, מה עשו? נטעו אקליפטוסים, ייבשו את הביצות. תוך כמה חודשים התייבש. התחילו לנטוע. איך שהם חזרו היהודים לארץ, התקיים בנו ההבטחה שכתובה בתורה. התורה אומרת בפרשת בחוקותיי, ושממו עליה אויביכם. בזמן שאנחנו יורדים לגלות, הארץ מסרבת לגדל שום יבול. אי אפשר לגדל כלום בארץ. רק כשחוזרים היהודים לארץ, מיד הארץ חוזרת להיות גן עדן. זה דבר מאוד מדהים. הראה לי אחד התלמידים שלי תמונת לוויין מהדרום לפני הסכם השלום עם מצרים, ותמונת לוויין כמה שנים אחרי הסכם השלום עם מצרים. פלא פלאים. לפני הסכם השלום עם מצרים, כל הצד הישראלי, כל מה שהיה בידינו, הכל ירוק. במדבר, הכל ירוק. חורשות, ארוגות, עצים, מדהים. כמה שנים זה עבר לצד של הערבים, שום דבר לא גודל שם, הכל נהיה מדבר. כללה על האדמה, האדמה מסרבת לגדל, מדהים. תמונת לוויין. בוא תראה עד לפה, בוא תראה מפה מה קרה. דברים מדהימים. היה אחד בשם סופר שהוא היה אנטישמי גדול, מרק טוויין קראו לו. הוא בא לפני 130 שנה לארץ לביקור. הוא כתב ספרים כמו תום סויר, הקלברי פיין. הוא היה סופר ידוע אז בזמנו, הוא בא לארץ, בכלל הוא נוצרי. בא מהדרום לצפון, הוא כותב ביומן שלו, כל הדרך בארץ מהצפון לדרום לא מצאתי עץ אחד בכל הארץ. אפילו עצי סברס ועצי זית שגודלים בלי מים ובלי תנאים, לא מצאתי בארץ. אתם יודעים, היום שאתה נוסע בארץ, כל 10 מטר יש לך עצי זית. ברחובות יש עצי זית. אתה הולך בירושלים, בערוגות, יש עצי זית בכל פינה. אתם יודעים כמה עולה עץ זית? הלכתי לחורשה לחפש איזה עץ. ראיתי שם עצי זית. כמה עולה עץ זית, אתם יודעים? עץ זית גדול מוכן לנטייה, גדול, 12,000 שקל. 3,000 דולר. עץ קטן, 4,000. $1,000 עץ, קטן. תחשבו, יש לך מיליון עצים כאלה בארץ היום. מטעים, תראה, יש מטעים איפה שהערבים גרים, יש להם אלפי עצי זית, אלפי עצי זית. כל עץ כזה זה כמה אלפי דולרים, מיליארדרים. אנשים מזלזלים בזה, עצי זית. אתה יכול לבוא לכתוב זיתים בארץ. יבול, כמות היבול בארץ, כמעט הכל זורקים לים. כמות עגבניות זורקים לים, ענבים, מחליות שלמות של פירות שופכים בים. למה? שלא ירד המחיר ל-20 אגורות. קילו ענבים, אם יוציאו את הכל לשוק, כל כך הרבה יבול יהיה, לא יהיה לזה שווי. בשביל לא לשבור את המחיר, זורקים הכל לים. השתגעתי, אמר, שנודע לי הדבר הזה, אמרתי, כל כך הרבה עניים יש. למה אתה לא מחלק את זה לחיילים בצבא? כי הצבא משלם כסף, הוא קונה מהם כסף. אם ייתנו לצבא בחינם, אז הצבא יפסיק לקנות. הכל פה ביזנס. כמעט את רוב היבול זורקים לים. מה ששלחו לחוץ לארץ, שלחו. מה שלא, שלחו לארץ, ומה שנשאר הולך לים.
כדי לא לשבור את השוק. קודם לחלק לעניים, לעשות במתה תמחוי, סיפור, מה הם אומרים לך? הובלות, זה, מה, מי ישלם את זה? בקיצור, זה המציאות היום, יש יותר מן היבול. בכל אופן, שבאו החרדים, ייבשו את הארץ, הקימו 5 ערים. דגניה, פתח תקווה, ראש פינה, ראשון לציון, הקימו שם מושבות. ומיד אחרי 30 ומשהו שנה בערך, התחילו לבוא הקומוניסטים. 1917, העלייה השנייה, מי אלה? כל הרוסים והפולנים, שונאי הדת, מה זה קומוניזם? קומוניזם זה אנטי-גד, נגד השם. הם לא רק שונאים יהדות, הם שונאים נצרות, אסלאם, כל דת. כל מי שמדבר על בורא עולם ובורא עולם משגיח, הם שונאים אותו. הם המציאו דת חדשה, קומוניזם. מה זה קומוניזם? לא מחפשים גד, לא מחפשים כלום. אנחנו נדאג לעצמנו. כולם ביחד פה. כמו במושבים, אז בנו בארץ, הם הגיעו בהמוניהם. מיד השתלטו על הארץ, כי הם נהיו הרוב. היה קצת דתיים שם. זהו, הם באו, השתלטו על הארץ. עשו הסתדרות, פנקס אדום. כל החוקים של רוסיה הביאו לארץ. כל השירים העבריים הישנים שאתם מכירים, זה הכל שירים ברוסית. הורידו להם את המילים, שמו להם מילים בעברית. כל השירים. הרבה מכם פה צעירים, אבל מי שפה בין 50, 45, 60, הוא יודע על מה אני מדבר. השירים שלימדו אותנו בארץ בתור ילדים, כל השירים של ארץ ישראל הישנה, כולם שירים ברוסית. החליפו להם את זה לעברית ופולנית, זה הכל. עשו עיתונים ציוניים, קומוניסטים, שונאי דת, רצו להפוך את ישראל למדינה חילונית כמו של גויים גמורים. זה מה שעשו, ולא רק זה. לא רצו להביא דתיים לארץ, בשיטה, לא רוצים להביא דתיים לארץ. בזמן השואה נשארו 1,000,000 יהודים שעוד לא רצחו אותם. גמרו עם 5 מיליון, נשאר עוד 1,000,000. הנאצים היו בפשיטת רגל כבר, נגמר להם הכסף. הם עכשיו במלחמה עם ארצות הברית ורוסיה, הם בפשיטת רגל. יש ספר שכתב אותו אחד בשם יואל ברנד, פעיל ציוני חילוני, שהיה בתנועה הציונית. הוא כתב את זה על החברים שלו. לא דתי כתב את זה, איזה דתי שגילה את זה. אחד מהם כתב. דרך אגב, בגלל הספר הזה שהוא כתב, לא היה אחד בלוויה שלו. החרימו את הלוויה שלו, נקבר לבד. קברו אותו החברת קדישה, בלי אף בן אדם, לא קדיש, לא כלום. החרימו אותו, כי הוא גילה את הסוד לעולם. מה הסוד הנורא שהיה? אם לא יואל ברנד, אף אחד לא היה יודע את זה. ועד היום 90% לא יודעים את זה. נשארו 1,000,000 יהודים במחנות השמדה. הנאצים פשטו רגל, נגמר להם הכסף, אין להם תרופות, אין להם סמיכות. הם ביקשו מהתנועה הציונית, מהסוכנות הציונית, שהם עשירים כקורח. אמרו לנו, תנו לנו 1,000 משאיות מלאות, אני אתן לכם רשימה של תרופות וסמיכות, מה אנחנו צריכים, ואנחנו נשחרר לכם את 1,000,000 יהודים האלה שנשארו לאיזה מדינה שתרצו. תגידו לנו לאן? אז מי הלך? הלך היואל ברנד הזה, נפגש עם אייכמן. אייכמן, ימח שמו, נפגש איתו. הראו לכם איזה מפחיד האייכמן הזה היה, הוא היה מנהל של כל ההריגה. אומר לו, אייכמן, אל תדאג, אני יודע, אתה יהודי, אתה כבר חושב, מאיפה אני יודע שאחרי שנביא לכם את הסמיכות ואת התרופות, אתם באמת שחררו את היהודים, נכון? בסדר, שאלה טובה שאלת. אני מוכן לבוא לקראתך. אתה רק תגיד לי שיש letter of credit, שיש באיזה בנק, הכסף מוכן, תאשר לנו את זה, אני מיד משחרר 100,000 יהודים, 10%. תעביר לי 10% מהמסעיות והתרופות, אני אשחרר עוד 10%. תעביר לי 10, ככה, אתה תקבל קודם כל ממני, אחר כך אני, אחרי זה, אחר כך תביא לי. אמר לו, פר, פר דיל, מיד בא לארץ. אז היו הנשיא ויצמן, כל אלה, מדבר איתכם לפני קום המדינה עוד. בן גוריון היה האיש החזק,
הוא גם היה ראש הממשלה הראשון בהקמת המדינה. מדבר איתכם לפני הקמת, מיד אחרי השואה. שהשואה הייתה עוד בעיצומה, זה בימים האחרונים של השואה, הרגו את המיליון האחרונים בסוף. הוא בא אליהם, לא, הרצל זה לפני 140 שנה. הרצל זה הרבה לפני. אתם שומעים? אז הוא בא לתנועה הציונית, אמר, הזדמנות להציל מיליון יהודים. רק צריך להגיד, יש לנו את הכסף גם. עשו ועידה. בן גוריון אמר את המשפט הזה. עדיף לי כבשה אחת שמנה חולבת במשק, מאשר מיליון תפילים יהודים מסריחים שיביאו לכאן מחלות. כולם הסכימו איתו, אף אחד לא ירער. אמר להם, אתם תעשו כזה פשע? אז במה אתם שונים מהנאצים? אתם תיתנו למיליון אנשים למות? הוא אומר, מה נעשה איתם פה? נביא אותם לפה, נצטרך לטפל בהם? לעשות להם אוהלים? אבל מה, אתם תיתנו להם למות? ראו שהוא לא מוותר, אמר, אני אפיץ את זה בכל העולם, וזה, אמרו, אל תדאג, תירגע. הכסף מוכן, אתה צריך לנסוע למצרים, תפגוש בן אדם בשם כך וכך, והוא ידאג להעברה של הכסף. הוא תמים, נסע למצרים, איך שהגיע בגבול, הם כבר הודיעו למצרים שבא מרגל יהודי. תפסו אותו, הכניסו אותו לצינוק. חודשיים הוא צורח בבור, בכלא המצרי, שיוציאו אותו ביודעין שכל יום הורגים 10,000 יהודים. השאירו אותם שם עד שגמרו להרוג את כל המיליון. גמרו להרוג את המיליון, הם דאגו לשחרר אותו. ואז הוא כתב נגדם את הספר הזה, תזכרו את השם הזה, יואל ברן. לכו תחפשו את הספר שלו, תקראו את זה, אל תאמינו לי. אני יודע את זה, מקלטת שעשה איזה, איזה ישראלי אחד, אני חושב שזה היה רב בן לולו, אם אני לא טועה, לפני 20 שנה. זה נקרא חשיפה, שם הקלטת, אז היה קלטות טייפ, לא היה עוד דיסקים אפילו. כששמעתי את הקלטת הזאת, כל הגוף שלי רעד יומיים. פשע כזה, ואף אחד לא צייץ על זה. אתם פעם שמעתם את זה במדינה, בתקשורת? שמעתם פעם מישהו מדבר על זה בבתי ספר? שום דבר, השתיקו את העניין. זה מה שקרה, רבותיי. הם השתלטו על המדינה, עקרו את התורה, אז היה רב יואל מסתמר. והוא שנא אותם שנאת מוות, לא פחות ממה שהוא שנא את הנאצים. למה? מי יותר גרוע? הם? או המחבלים, הערבים, נאצים, כל מי שהרג אותנו במשך כל הדורות, רומאים, בבלים, מצרים, מי יותר גרוע? התורה אומרת, מה שאנחנו חושבים זה באמת לא רלוונטי. התורה אומרת שיש כלל ביהדות, ככה השם אמר, גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. מי שגורם ליהודי לרדת מהדת, הוא יותר גרוע ממי שרצח אותו בדם קר. לקחת היהודי, טבעת אותו בנהר, מת, אתה רוצח. גרמת לו לעזוב את הישיבה והוא נהיה חילוני, אתה לא רוצח, רוצח בריבוע של הריבוע של הריבוע. גם העונש שלך בהתאם, הרבה יותר גרוע, בגלל שאתה צריך לשלם עכשיו על כל עבירה ועבירה שהוא יעשה עד יום מותו, כל העבירות של כל הילדים שלו, כל העבירות של כל הנכדים שלו, עד סוף כל הדורות. ממי למדים את זה? מקין והבל. קין רצח את הבל. הוא קינה בו, רצח אותו. הוא לא ידע מה זה רצח קין. הוא בחיים לא ראה אדם שמת. זה רק היה, רק התחיל העולם. נתן לו כמה מכות, הרג אותו. אם קין היה יודע שאם אתה מרביץ לבן אדם על הראש, הוא לא יקום יותר, יכול להיות שהוא לא היה הורג אותו. הוא לא ידע מה זה. נתן לו מכות, הרג אותו. טוב. הקדוש ברוך הוא בא אליו, אמר לו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. לא דם, דמי. שואלים המפרשים, חז"ל, מה זה דמי? דם, כל דם, דם אחיך צועק אליי מן האדמה. אומרים, זה לא רק הדם שלו, זה דם שלו, של הנכדים, של הנינים, של כל הדורות. עד סוף העולם. מדברים פה עכשיו חצי עולם. אם העולם היום 7 מיליארד איש, אם היה מתחיל הפירמידה משניים במקום אחד, יכול להיות שהיה כפול היום.
אז קין הבין את גודל החורבן, והוא ענה, גדול אבוני מנסו. אם ככה, אי אפשר בחיים להחזיק את הגודל של האבון שלי. זה, אין לזה סוף. זה באמת זה ככה. לא רק זה, רבותיי, שמעו טוב. בנביא כתוב שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם כפרי מעלליו. לא כמעלליו, כפרי מעלליו. מה ההבדל בין מעלליו לבין פרי מעלליו? אתן לכם דוגמה. אתה באת, גנבת לי $1,000. תפסתי אותך. ראיתי במצלמה, יצאתי לך מאחורה, באתי עם עוד איזה מישהו, תפסנו אותך, נתנו לך כמה סתירות, הוצאנו לך את הכסף. מה קרה? קראנו למשטרה, תפסו אותך, שמו אותך במעצר. אנחנו כבר גמרנו איתך את העניין. נגמר. עכשיו, נגיד שלא הצלחנו לתפוס אותך. בוא נצייר אחרת עכשיו. גנבת את הכסף, ותפסו אותך אחרי חודש, ולא החזרת את הכסף. עכשיו, אם היה בכוחי להעניש אותך, במקרה הכי טוב, אני מקבל לך חזרה את $1,000 האלה. כן, אתה רוצה נגיד הקלה בעונש, השופט אומר, תחזיר את הכסף. אוקיי, החזיר. זה, איך אומרים, יצא בזול. אבל אם באמת הולכים לפי הצדק, צריך להעניש אותו על כל מה שיצא מהעבירה שלו. ואני אתן לכם משל, ומזה תבינו, זה משל, זה לא משל, זה סיפור אמיתי שהיה. היה במונסי רב צדיק יסוד עולם. אחד מהגדולים שהיו אי פעם, בעולם. קראו לו רב יעקב קמינצקי, זכר צדיק וקדוש לברכה. איש מדהים, איש אמת, איש... אי אפשר לדמיין כזה דבר, איזה יושר היה לו לבן אדם הזה. הוא נפטר גיל 96, מעולם הוא לא שיקר, מעולם הוא לא שיקר. שהוא היה צעיר בן 18, הוא היה עוד ברוסיה שם, שלחו אותו לישיבה. אז הוא היה בישיבה, אז איפה היו אוכלים בליל שבת, יום שישי בלילה? הולכים למשפחות באירופה של אשכנזים. אז הוא הלך להתארח באיזה בית, האישה הגישה דגים והיה להם טעם רע, טעם רע מאוד היה לדגים. אז הוא טעם מהדגים, מיד לקח את המגבת, ירק אותם, אי אפשר לאכול את זה, משהו שם קולקל. פתאום האישה יצאה מהמטבח, ינקלה, אתה לא אוהב את הדגים שלי? כדי לא להעליב אותה. כתוב שקר לשם שלום. כדי לא לעשות, לפגוע בבן אדם או לסכסך בין אנשים, מותר לשנות. אמר לה, נפלט לו, היה לו חצי שנייה לענות, כדי לא לפגוע בה. אמר לה, אני לא אוהב דגים, אני לא אוכל דגים, כדי שלא תיפגע. הרב שלי בישיבה סיפר לי את הסיפור, זה לא סיפור שמפורסם בספרים. אומר לי, אני אספר לך סיפור. אני הייתי תלמיד של הרב יעקב קמינצקי. פעם אחת ישבנו בסעודה שלישית בשבת בבית כנסת. הגישו דגים, שמתי לב שכל שבת הוא לא אוכל את הדגים. התחלתי לחשוש, אולי יש בעיה בכשרות. באתי אליו בשקט, אמרתי לו, כבוד הרב, יש איזה בעיה עם הכשרות של הדגים? אף פעם הרב לא אוכל דגים. אומר לו, לא, לא, הדגים כשרים למהדרין, אין לך מה לדאוג. אומר, אז למה הרב לא אוכל? זה מצווה לאכול דג בשבת. אז סיפר לו את הסיפור הזה. כשהייתי בן 18, התארחתי, והאישה באה ואמרה, אתה לא אוכל, ונפלט לי מהפה שאני לא אוכל דגים. ואחרי כמה זמן שבאתי לאכול את הדג, נזכרתי שאני אמרתי לה שאני לא אוכל דגים. עכשיו, אם אני אוכל את הדג למפרע, אני יצא לי שקר מהפה. אני לעולם לא שיקרתי. אני בן 18, אף פעם לא אמרתי שקר מה שאני ילד. מאז ועד היום לא אכלתי דג. 80 שנה, ואין דבר שאני אוהב יותר מדגים. תארו לכם איזה מידת יושר היה ליהודי הזה. קיצור, הוא חי במונסי, 100 מטר מאיפה שאני גר היום. והוא סיפר סיפור, לא הוא סיפר, זה הרב אלבה סיפר את הסיפור, עליו. סיפור מדהים. שהוא התחתן, הוא היה צעיר, בן 22 נגיד. הוא הלך עם, אז לא היה כמו היום, רכבות, מכוניות, זה רק עשירים היה להם כסף, זה. שהם הולכים הרבה ברגל, ימים, לילות, הולכים ברגל, המון. אז הוא הלך עם אשתו, הטריה, היו צריכים להגיע לישיבה לשבת.
אז היה שלושה ימים הליכה. הולכים מהבוקר עד הלילה, הולכים, הולכים, הולכים. התחילה פתאום סופת שלגים. קשה ללכת בשלג, ורוחות וזה. אמר לי אשתו, אם אנחנו נמשיך ככה, אז אנחנו יכולים להסתכן, נמות. בואי נחפש פה איזה בית עם מזוזה, פיקוח נפש, יכניסו אותנו. ראו איזה וילה יפה, מזוזה גדולה, דפקו בדלת, פותח איזה גביר. הם כבר היו קרובים לישיבה, עד מחר בבוקר הם כבר צריכים להגיע לישיבה. פותח איזה חרדי, פותח את הדלת, שלום. אני ואשתי התחתנו לא מזמן, אנחנו בדרך לישיבה. בגלל השלג התעכבנו וזה ממש קר לנו, אם אפשר, אם תוכל לתת לנו איזה מקום לישון עד הבוקר, נצא בבוקר. אומר להם, מצטער, אני לא יכול להכניס אתכם. ככה אומר להם. אמרו לו, נשלם לך, יש לנו קצת כסף. לא, הם לא יכולים להיכנס. שמע, זה באמת פיקוח נפש, יכולה לקפוא למוות. לא. אחרי שהוא ראה שהוא לא משתכנע, היה בצד שכחה, בצד של הבית, היה מצכחה כזאת. אמר לו, אכפת לך אם אנחנו נשען מתחת לשכחה? שלא ירד עלינו הברד, השלג וזה. חושב, חושב, אומר, אוקיי, מתחת לשכחה, בסדר. אבל בבוקר אתם הולכים, כן. נשארו שם עד הבוקר, רעדו כל הלילה. בבוקר יצאו לכיוון הישיבה. הגיעו לפני כניסת שבת, ברוך השם. למחרת, שבת בבוקר, הוא יושב בבית כנסת, פתאום הגבאי נותן עליית שלישי, עליית שלישי אצל אשכנזים זה העלייה הכי חשובה. תזכרו, אצל הספרדים, עליית שישי זה הכי חשוב, בגלל שהספרדים והחסידים הולכים לפי הקבלה. שישי אצל הספרדים זה יוסף הצדיק, זה יסוד, תיקון היסוד. יוסף הצדיק, לכן זה עליית שישי, זה הכי חשוב. אצל האשכנזים זה עליית שלישי. מה ההבדל? האשכנזים לא הולכים לפי הקבלה. ואז יש כהן, חייבים לתת לכהן. לוי, חייבים לתת ללוי. ומה העלייה הראשונה שאפשר לתת לישראל? עליית שלישי. לכן נותנים את זה לרב או למישהו חשוב. אצל הספרדים נחכים לשישי שזה הכי חשוב. דרך אגב, בשני העדות, גם ספרדים, גם אשכנזים, אם אין כהן, העלייה הראשונה היא הכי חשובה, גם אצל הספרדים. אם יש עכשיו, אין כהן בבית כנסת, ועכשיו אחד רוצה לקנות שישי, עדיף שיקנה ראשון במקום כהן, שזה העלייה הראשונה. אבל אם יש כהן, אז עדיף שישי. טוב, עליית שלישי למי נותנים? לאיש הכי חשוב, או הרב, או הפרנס של הציבור. את מי קוראים לעליית שלישי? את האכזר הזה. הוא רואה אותו, הגבאי קורא לו. רואה רב יעקב קמינצקי, הוא היה צעיר עדיין. הוא בא אל הרב בשקט, איך אפשר לתת עלייה לכזה אדם? מה קרה, אומר? למה? מה הבעיה? מספר לו במהירות, מה קרה? אומר לו, אל תמהר לדון אותו לכף חובה. תבוא אליי אחרי התפילה, אני אסביר לך מה קרה. למה זה קרה? למה הוא התנהג אליך ככה? נגמרה התפילה, הוא בא ואומר לו, בוא תשמע, תשמע טוב. נזכרתי, את הסיפור הזה סיפר לו הרב אלבז, הרב בן ציון, אבא שאול, זצ"ל, שהוא גם כן גדול עולם, לא פחות. הוא סיפר את הסיפור הזה. אז עכשיו, הרב יעקב קמינצקי בא אל הרב של הבית כנסת, אומר לו, מה קרה? איך אפשר לתת עלייה לבן אדם כזה? אומר לו, הבן אדם הזה היה בעל צדקה מספר אחד בתולדות העיר. לא היה אחד שנכנס אצלו ולא יצא עם סכום הגון. מערך אנשים, ישנים אצלו מסכנים, סעודות פורים אצלו, ליל הסדר מלא בעניים. אז מה קרה? אומר, שבוע לפני שאתה הגעת, בא איזה אחד אצלו להתארח. באמצע הלילה גנב לו את כל הכלי כסף, שם הכל בסדין וברח. הוא אמר, מה? אני מכניס אנשים אצלי בבית, נותן להם לאכול, מטפל בהם כמו משרת, והם יגנבו לי את הכלים ויברחו. נדר נדר, אף אחד לא נכנס אצלו בבית יותר. ברגע של זעם, פתאום עכשיו הסיפור מקבל תפנית.
אומר הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל, בוא תראה מה זה משלם לאדם כפרי מעלליו. מה זה? עכשיו, העני הזה שגנב את הכלי כסף, בוא נגיד שהיום זה שווה 5,000 דולר, בסדר? כלי כסף. מה בראש של העני? אני גנב, גנבתי 5,000 דולר. מה הכי גרוע מהתורה? צריך להחזיר כפול, נכון? ועוד היום אין בית מקדש, לא דנים דיני כנסות. כמה אני צריך להחזיר, לעשות תשובה, להחזיר את ה-5,000, בלי ריבית, אין ריבית וכנסות בתורה. אז חזל היו קונסים את הגנבים, מה ששילם, מה שגנב ישלם כפל. אין בית מקדש, אין דיני כנסות. אין כנסות, מה שגנבת אחרי 20 שנה אתה מחזיר. אם באת מעצמך, זהו, הנה אני בא לעשות תשובה, קחו. גם דרך אגב, בזמן בית המקדש, אם לא תפסו אותך ובאת אפילו אחרי כמה שנים בעצמך להחזיר, אין כנסות. כדי לעודד שאנשים יחזרו בתשובה. מה קרה שם, רבותיי? תשמעו טוב. הגנב חושב, מה עשיתי? גנבתי 5,000 דולר. יום אחד אני אחזיר, יהיה לי כסף, אני אלך, ידפוק לו בדלת, חטאתי, אביתי, פשעתי, נשק לו את היד, מכילה, קח את הכלי כסף, בסדר. אומר רב בן ציון אבא שאול, אבל מאז מאות אנשים קפאו למוות. באו, דפקו לו בדלת, לא מכניס. מה, הייתי בא אליך כל שנה, לא מכניס. הייתי, לא מכניס, לא מכניס, לא מכניס. מי יודע מה היה קורה? עכשיו, תאר לך אם היה נפטר חס וחלילה הרב יעקב קמינצקי, באותו לילה, הוא היה קרוב למוות, לכיפאון. אני היה מקבל עונש על 5,000 דולר? או היה מקבל עונש על 10,000 תלמידים שהוא העמיד, שלא היו נהיים תלמידי חכמים. לא היה סוף לעונש של העני הזה. הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, בוא עכשיו תראה על מה אתה הולך לשלם. מה אני הולך לשלם? 5,000 דולר אתה עושה בגדיל? תן לי יומיים בגיהנום, מספיק, כמה, מה? כמה אפשר לסבול על 5,000 דולר? 5,000 דולר, טיפש. בוא תראה, היה אחד יעקב קמינצקי, קפא למוות חס ושלום. בגלל זה לא יצאו אלפים של רבנים גדולי עולם. ראש ישיבת תורה ודעת, אחד הישיבות החשובות בעולם. ספרים, מה לא יצא ממנו? אי אפשר בכלל לדמיין, אני אתן לכם רק שתבינו. יש ישיבה במונסי, בניו יורק, אצלנו, נקראת בית דוד. ישיבה של ילדים אשכנזים, חסידים אשכנזים. יש שם מאות ילדים, מכיתה א' עד י' ב'. באיזשהו שלב, הישיבה הייתה צריכה לגדול ולא היה כסף. רצו לעשות מגבית כדי להגדיל את הבניין. הבא איזה עשיר אחד שנשוי לגויה, אחד שפרק עול, היה דתי בצעירותו, נהיה חילוני, התחתן עם גויה. אחד שהיה דתי, חרדי, ועזב את הדת בגלל התאוות שלו. עזב את הישיבה, נכנס לביזנס, נהיה עשיר, התקלקל לאט לאט, התחיל ללכת למסיבות סלון עם כל מיני גויים, התחיל לשמוע מוזיקה של גויים, התחיל להתלבש כמו הגויים, קיצץ את הזקן, כל שנה עוד הידרדרות, עוד, אחרי 10 שנים נהיה גוי גמור. הכיר איזה יפיפייה גויה, התחתן איתה, נולדו לו ילדים גויים, יום אחד המצפון שלו נוקף. הוא מסתכל על החברים שלו מהישיבה, זה רב, זה גאון, זה, ותראה מה אני. נשוי לאיזה גרמניה, נשוי לאיזה צרפתית מזרע המלאק. ילדים שלי כולם גויים, לא מכבדים אותי, מתייחסים אליי כמו לכלב, רק כסף רוצים. שלא תחשבו שאנשים האלה לא משלמים. יום אחד אני יכול להכניס להם את זה, בוא תראה מה יצא ממך. מה התגובה שהם מיד עושים? מה הם רוצים מיד לעשות? בוא ניתן איזה סכום צדקה גדול לאיזה ישיבה, לאיזה בית כנסת, נבנה איזה בית כנסת, משהו להציל! מרדנו בהשם 30 שנה, אז מה הם עושים? רוצים לתת כסף לאיזה ישיבה. אבל השיר שהוא גם רשע, בדרך כלל אף פעם לא נותן כסף סתם, אלא רק הוא רוצה משהו בתמורה. מה השירים היום רוצים בתמורה? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שישימו את השם שלהם ושל האישה שלהם על הבניין.
שימו לב, לכל הבניינים המפוארים כתוב מי נתן אותם. כבוד לעד ולעולמי עולמים יש להם. כל מי שבא קורא שהם נתנו את הזה, טוב. ויש כאלה, לא אכפת להם אם ישימו את השם או לא, אבל רוצים לשלוט בבית כנסת. אני אבנה את הבניין הכל, אבל אני פה בעל הדעה. בעל המאה ובעל הדעה. אני אגיד לרב מה לעשות, שום דבר פה לא זז, הבניין על שמי, הכל. הוא קנה לעצמו שלטון ב$2 מיליון. יש לו מאות מיליונים, מה ביג דיל, ניתן 2 מיליון. גם ישימו את השם על שמו וגם ישלוט בכולם. ככה זה עובד היום, רבותיי. ואז מה? באו לרב יעקב קמינצקי, אומרים לו, יש אחד שנשוי לגויה, רוצה לתת את כל הכסף במכה. לא, נצטרך חודשים ללכת לקבץ $1, פגישות, במכה. אבל רוצה לשים את השם שלו ושל הגויה על הבניין. יוסף וקריסטין רוזנפלד. זה המציאות של עם ישראל, לצערנו הרב. יוסף וקריסטין רוזנפלד. סתם, אני ממציא שמות, כן? שתבינו את העיקרון, כן? אז עכשיו באו לרב יעקב קמינצקי, אומר בשום פנים ואופן לא. מה, מותר לעשות חילול השם בשביל לקבל כסף? כל אחד יראה קריסטין על הבניין, אפילו יוסף, כולם מכירים מי זה. או יבררו מי זה. מי זה? מי זה הרוזנפלד הזה שנתן כל כך הרבה כסף? מי זה? זה אחד שפרק עול, התחתן עם איזה גויה, גר במנהטן. מה? ממנו לקחתם כסף לתלמוד תורה כזה קדוש? ילדים תמימים, צדיקים? מה, אתם לא מתביישים? חסר אנשים צדיקים? אמר להם רב יעקב קמינצקי, אין בכלל על מה לדבר. טוב, חזרו לעשיר הזה. אמרו לו, מעריכים מאוד את מה שאתה מוכן היית לעשות. התייעצנו עם חכם, אמר, אי אפשר לעשות כזה דבר. בכל זאת, נסעת בת ניחר, עבירה חמורה מאוד ביהדות, ואנשים יתחילו לבלבל את המוח, בלי הפסקה, איך עשיתם כזה דבר? אנחנו לא יכולים. אמר להם, אני מבין אתכם. אני מבין אתכם, אתם צודקים. אני בכל זאת אתן לכם את הכסף, בלי לשים את השם שלי על הבניין. טוב, נתייעץ עם החכם. חזרו אליו. הסכים בלי לשים את השם שלו על הבניין. מה עכשיו הייתם עונים? אתה הרב. אמרת להם הסיבה שאסור כי יהיה חילול השם. הנה, הסירו את החילול השם. אמר להם עכשיו, אני לא יכול להגיד לכם שאסור. אם אתם רוצים, תיקחו. אבל אני יכול להגיד לכם מה אני הייתי עושה. אני מאמין ב-100%, לא 90%, לא 99%, לא 99.9%, 100%, שהכל זה מאת השם. אין פרוטה שתגיע לבן אדם אם, זה, אם השם לא רצה, אין כזה דבר. לכן, אם במילה הכל מאת השם, למה להשתמש בשליח רשע? אם השם רוצה שיהיה תלמוד תורה גדול, הוא יביא שליח צדיק. אני לא הייתי לוקח. מעדיף שהכסף יבוא מאנשים פשוטים, $1, שומרי שבת, לומדים תורה, עד שיהיה. אמרו לו, מה שאתה אומר, כבוד הרב? בסדר גמור. אמרו להשאיר, חזק וברוך, תהיה בריא. טוב. התחילו לאסוף, צ'יק צ'ק, אספו מיד את כל הכסף. בנו ישיבה הכי חזקה במונסי. יש לך קרוב ל-700 תלמידים שם. עכשיו בנו גם עוד שלוחה, שזה כאילו מ-ט' עד י' ב'. וזה רק דוגמה אחת ממה שהיה נמנע, בגלל אותו גנב. אם הוא היה נפטר, אז אולי הולכים לשאול איזה מישהו אחר. והמישהו האחר הזה הוא לא בדיוק הרב יעקב קמינצקי, בעל אמונה ויושר. היה אומר, תיקחו אבל תשתיקו את העניין. מה, מה, תוותרו על $2 מיליון? מה? מאיפה תשיגו כזה סכום? הרב חיים קניאבסקי סיפר מעשה שהיה עם האבא שלו, הסטייפלר הקדוש. שאבא שלו הוציא בימי הצנע, לא היה מה לאכול, אנשים חתכו את הנעליים מקדימה שהאצבעות יצאו החוצה. 8 ילדים היו נועלים אותה זוג נעליים. היום כל ילד פה באמריקה יש לו 8 סוגות סניקרס. זהוב, ורוד, לבן, שחור, לא יודע, כל מיני שחקנים, כל... שמה 8 אחים, אבא שלי סיפר לי. כל האחים שלי עברנו זוג נעליים מהגדול עד הקטן. אמרתי לו,
איך הנעליים האלה החזיקו מעמד? אומר, תפרו את זה כל פעם, טלאי על טלאי, מי אכפת לו יפה? העיקר שיהיה נעל לרגל. אמרתי לו, אבל מה, כולכם הייתם אותה מידה? אומר, לא. אומר, אני היה לי נעל מידה 45, אבל אחי שלפניי היה מידה 43. אז איך נעלת את הנעליים שלו? אומר, חתכנו את הקדימה. אצבעות היו יוצאות החוצה. מאיפה היה כסף להביא נעליים? ככה חייר, 10 נפשות בחדר אחד ככה. הרב עובדיה גם ככה גדל. שהוא היה רוצה ללמוד, שהיו שוטפים את הרצפה, כולם ישנים בחדר אחד, אין חדרים. כולם בחדר אחד, כל האחים, אחיות, הורים, כולם ישנים בסלון, שם אוכלים, שם יושבים, שם לומדים, שם הכל. שהיה עכשיו שוטפים את הרצפה, איפה הוא ילך? אין חדרים, עכשיו הילד מתפנק, לאיזה חדר אני אלך לשכב? מתלבט. איפה אתה מוישי? בחדר הסגול. טוב, אני פעם הייתי באיזה וילה בלוס אנג'לס. זה סיפור מדהים, איך הגעתי לשם? זה אחרי שהייתי בסמינר עם הרב פנגר בלוס אנג'לס, ושנינו היינו צריכים לתת דרשה על שבת. ואני אמרתי לו, רב יצחק, תעשה טובה, תלך עכשיו, אני מקצר, זה סיפור קצת יותר ארוך, אני רק ניגש לנקודה. אמרתי לו, כשאתה נותן את הדרשה שלך בעברית, אני מדבר באנגלית. שני דברים אתה חייב להגיד בדרשה. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, ככה כתוב בתורה. והעונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח, ככה כתוב בתורה. זה תגיד בבקשה בדרשה שלך, כל השאר תגיד מה שאתה רוצה. אבל את שני הדברים האלה אתה חייב להגיד. אומר לי, מה, השתגעת? איך אני אגיד כזה דבר? בארץ לא מרשים להגיד לנו את המילה עונש. הדרשנים של הארץ, שמתם לב, איזה פר ועדינים, אין. כל אחד שעובד בשביל איזה ארגון וזה, מראש אומרים לו, אל תגיד ככה ואל תדבר ככה, ואי אפשר לדבר היום. אומר לי, מה, בארץ אפשר להגיד את המילה עונש, אתה רוצה שאני אגיד כזה דבר? אמרתי לו, א', אתה לא בארץ. ב', עכשיו שבת, אין מצלמות. וג', אם מישהו יתלונן, תאשים אותי. מה אתה רוצה יותר מזה? תראה את ההבדל, אמרתי לו. תראה את ההבדל בתוצאות. כי בני אדם לא משתנים עד שהם לא מבינים שיש מחיר כבד למעשים שלהם. לא משתנים. בודדים הם האנשי אמת. בודדים ששמעו את האמת בלי קשר לעונש, לא עונש, מיד משתנים. בודדים. כל השעה רק עם אקדח לראש. שיודע, אני אשלם מחיר כבד, אז הוא נכנע. אין ברירה. אומר לי, טוב, אני אנסה. הוא הלך, אני הלכתי, סיימנו, נפגשנו מלאו המלכה, מוצאי שבת. נותנים לאנשים לדבר בסמינר, כל אחד אומר איזה סמינר, בסוף איזה קבלן אחד של בונה וילות, הוא כבר שנתיים חזר בתשובה, שומר שבת, הוא פרסי, אשתו מרוקאית מגונדרת, אומר, אשתי רוצה להגיד משהו, תפסה את המיקרופון, אומרת, רבותיי, כל הסמינרים והדרשות שבעלי היה, אני הייתי איתו. הוא חזר בתשובה, שומר שבת, אני בכלל לא בכיוון. אבא שלי דתי ממרוקו, כל החיים שלו שומר שבת. בעלי שנתיים שומר שבת. בין אבא שלי לבעלי כל שבוע, שבת, שבת, שבת. אני מניעת האוטו, נוסעת עם החברות לכל השבת. משאירה לו אוכל והולכת. אבל שני דברים שהרב פנגר אמר עכשיו בדרשה כל כך זעזעו אותי, לא ידעתי את זה, שאני מקבלת עכשיו הרגע על עצמי שמירת שבת מלאה. שני הדברים שאני אמרתי לו, היא אמרה. אני אומר לכם, זה מוקלט, תשאלו אותו גם. כבר שאלו אותו על זה, יש את זה ביוטיוב, את הסיפור הזה. שני הדברים שאמרתי לו, היא אמרה. במקום היא חזרה בתשובה. אבל למה נזכרתי בה עכשיו? כי חודש אחרי עשיתי דרשה בבית שלהם, בלוס אנג'לס בוואלי. הוציאו את הרשת מהמגרש טניס, נכנסו שם איזה 50 מכוניות בחנייה. ואז נזכרתי שבאתי לבית, היה חדר מרוקאי, חדר תימני, חדר פרס. כל חדר עיצבו אותו כמו עדה מסוימת. חדר תימני עם כל מיני שרואלים, התקרה, כאילו אתה איזה אוהל. חדר מרוקאי עם כל מיני פינג'נים של מרוקו ותמונות. חדר של הפרסים, שטיחים. קיצור, כל חדר מדינה אחרת. אני הזכרתי עכשיו שהרב עובדיה רצה ללמוד גמרא והיו שוטפים את הרצפה, כל הבית זה חדר אחד.
הוא היה עומד על כיסא באמצע החדר, ככה שעה, לומד גמרא בעמידה על הכיסא, ובינתיים הם שטפו, כדי לא ללכת. ככה היה, לא סתם יצאו גדולי עולם. איפה היום יוצאים כאלה רבנים? כתוב בגמרא, היזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה. למה הגמרא לא אומרת, היזהרו בבני עשירים שמהם תצא תורה? הרי ההורים שלהם שולחים אותם לישיבות הכי טובות, אין להם בעיה של כסף. מביאים להם מורים פרטיים, הוא מתקשה באיזה מקצוע ישר, 70 דולר לשעה, מורה פרטי כל יום, אין להם בעיה של כסף, יעלה 3,000 דולר בחודש. הוא משלם, הוא אפילו לא יודע, נותן להם את הקרדיט קארד לישיבה, חוגגים עליו. צריכים מורה לזה, צריכים מורה למתמטיקה, צריכים מלמד לפה, צריכים לקריאה. בסדר, לא רק זה, יש כאלה שגם לא מקבלים אותם. אני אתן לכם צ'ק 50,000 דולר, תקבלו את הילד. טוב, טוב, אדוני, נראה מה אפשר לעשות, הכניסו אותו. זה העולם, אין מה לעשות. הנה, עכשיו בהוליווד. שמעתם מה תפסו? שכל הילדים של השחקנים נכנסים לאוניברסיטאות הכי טובות תמורת כסף. שוחד. שוחד. דרך אגב, אתם יודעים, לפני 100 שנה, פה בארצות הברית, באוניברסיטאות, עשו כל מיני חוקים כדי שיהודים לא יכבשו את האוניברסיטאות. ידעו שהיהודים הם הכי חכמים. אז עשו חוקים שהיהודים לא יוכלו לכבוש את האוניברסיטאות. כל החוקים היה רק בשביל שהיהודים לא השתלטו על הפקולטה. אמרו, מה, הם הכי חכמים, הם כנסו פה, הכל פה יהיה יהודים. הכניסו כל מיני חוקים, עשו ככה, עשו ככה. כדי, עד היום החוקים האלה, היום, עד היום הם קיימים. יש חוקים באוניברסיטאות פה, עד היום הם קיימים. הסביר לי איזה אחד שמבין, אני לא מבין כל כך באוניברסיטאות. אחד שמבין את כל ההשתלשלות פה, היא סיפר, אני לא זוכר את כל הפרטים, אבל ממש סיפור מדהים. אומר, מה לא עשו בשביל שהיהודים לא השתלטו פה על האוניברסיטאות? מה, קבוצה כל כך קטנה של אנשים, כל התלמידים הכי טובים זה יהודים? דרך אגב, בארצות הברית, 50% מהדוקטורים גויים, 50% יהודים. רק מה? יהודים, יש פה בקושי 6 מיליון אומרים. אני אומר גם אין את זה, אבל נגיד 6 מיליון. וכמה גויים? 400 מיליון. 400 מיליון. ו6 מיליון תרמו את אותו כמות של דוקטורים. דבר חסר תקדים. זה. כבר לא מדבר על עורכי דין וכל שאר הדברים, כן? בכל אופן, רבותיי, אז נחזור רגע לעניין. אז באו למדינה, הקימו שם מדינה לעקור את התורה, הציונים הקומוניסטים. לכן סאטמר שונאים את המדינה, לא רוצים מהם חשמל, לא רוצים לגור בארץ. הם אומרים, היינו צריכים להקים מדינה רק שיבוא משיח. ויבוא משיח, אז לא היה צריך עירייה אחת לראות. שום דבר, הכל היה על מי מנוחות, בלי שפיכות דמים, בלי כלום. באת, כוחי ועוצם ידי, טנקים, יריות, מחתרות, מלחמות עם הגויים, כל החיים שלך תצטרך להקריב קורבנות כל יום. אין יום שלא מתים לנו אנשים, אין יום, מערבים, באיזשהו מקום. פעם פה פיגוע, שם דריסה, פה יריה, פה זריקת אבנים, אין מה לעשות. כל יום תצטרך לשלם מס בנפש. למה? כי דבר שהתחלת אותו נגד התורה, לא יהיה בו ברכה, אין מה לעשות. ולכן, למרות שיש הרבה דברים טובים במדינה, ואני לא צריך לספר לכם מה יש, יש שם את הכללה הזאת שסובלים שם יום-יום מהטרוריסטים, ועם החצי עם שלנו שתומך בהם, והערב רב, והבתי משפט ששונאים תורה, וכל מה שקורה שם, וקמים כל מיני ראשי ערים שונאי תורה, כמו בתקופת הרומאים והיוונים, המצב הוא קטסטרופה. לכן באים רבנים ואומרים, איך אפשר להצביע לממסד שכל כולו עוקר תורה, שונא תורה כמו היוונים? אם עכשיו היוונים היו משתלטים על הארץ ועושים בחירות אם לבחור את אנטיוכוס או את מישהו אחר, היית הולך להצביע? איך אתה מכיר בהם בכלל? זה אנשים שחרטו על דקלם לגמור את התורה, לשרוף את התורה ולמרוד בהשם. איך אתה יכול להצביע? שאלה חזקה מאוד. לא רוצים שום עניין איתכם, לא רוצים תעודת זהות שלכם, לא רוצים כסף מהמדינה, לפחות הם לא צבועים.
הם לא משרתים, הם לא גרים במדינה, ואלה שגרים במדינה לא לוקחים חשמל מהמדינה, ולא רק זה גם, הם לא מקבלים כסף מהמדינה. מה שמגיע להם בחוק, נגיד קצבת ילדים, יש לך נגיד 10 ילדים, אתה יכול לקבל אלפי שקלים על כל ילד, 1,000 שקל, 2,000 שקל, הם מסרבים לקחת כסף מהמדינה. הם אומרים, זה כסף מלוכלך, לא רוצים מהציונים, השונאי דת האלה, שום דבר. ולכן הם לא מצביעים, ולכן הם מאוכזבים אם הצבא מנצח. והם מרוצים שהערבים מנצחים, כדי שהערבים יגרשו אותנו מארץ. זה האידיאולוגיה שלהם. פה הם טועים. עד כאן הם צדקו בהכל. פה הם טועים. מה הטעות שלהם? נכון שהקימו את המדינה, כל הרשעים האלה, אחרי שהם באו והשתלטו על המדינה, ועשו הסתדרות, וחילולי שבת, ועבודות בשבת, הכל אנחנו יודעים. אבל יש בעיה אחרת. עכשיו זה כבר דור שלישי. אלה שעשו את זה לפני 70, 80, 90 שנה, היו רשעים, אנשים שבכוונה רצו להרוס את היהדות. אבל היום הנכדים שלהם, הם יודעים משהו מהחיים שלהם על יהדות? מה הם יודעים? תשאל היום כל חילוני, בת ים, ראשון, תל אביב, תבוא, תעצור חילונים ברחוב. היי, בוא נא איציק, בוא רגע. תגיד לי רגע, מה פירוש המילה ציוני? אין לי מושג. נסה להסביר. ציוני זה אחד מציון. אחד שקוראים לו ציון. אני יודע מה זה. תימני שהשם משפחה שלו זה ציון. מאיפה אני יודע מה זה ציוני? הם לא יודעים מי זה ציוני. תגיד לו, מי זה ג'בוטינסקי? מאיפה אני יודע? מי היה בן גוריון? יש שדה תעופה בן גוריון. הם לא יודעים כלום. לא יודעים מי זה היה, הציונים הראשונים, לא כל התקופות האלה שהם באו וכל הקומוניסטים. אין להם מושג חוץ מיוטיוב, אינטרנט, פייסבוק, אינסטגרם, כל השטויות האלה, הם לא יודעים שום דבר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא יש לו בחירה אחת, להניש אותם על החטאים של הסבות שלהם, וכולם ימותו, או להגן עליהם בעל כורחו. מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? תגיד אתה. יש לך בן. בן שלך אומר, אבא, חסכתי 100,000 דולר. אני רוצה לפתוח חנות בהרלם. מה החנות בהרלם? כן, אנטיזכן, לקנות, למכור. יש שם כל מיני גנבים, מביאים סחורה, אתה קונה בזול, מוכר ביוקר. אומר אבא שלו, אומר, מה, גופתי המת, אתה משוגע, אתה ירא שמיים, אתה דתי, היית בישיבות כל החיים שלך, לעמוד במקום כזה, מוזיקה כזאת, כללות, מעשנים סמים ברחובות. רק אני פה כמה שעות בסן פרנסיסקו, נהייתי חולה ממה שראיתי פה היום. אמרתי, מה הולך פה? איזה טיפוסים ברחובות. אומר, כמה הומלסים יש? 14,000, כמה? ולא רק זה, הממשלה משלמת להם פה כסף לסמים, הבנתי. אמריקה. סן פרנסיסקו על המים. בקיצור, רבותיי, אז הם, אז בזמנו עקרו הכל, אבל אלה היום שנולדו היום, מה הם מבינים? עכשיו, האבא הזה יש לו בן, הבן הזה החליט לפתוח חנות בהרלם. אומר לו, אבא, בשום פנים ואופן, אני לא אסלח לך. אתה גמרת אצלי, עזור אבא, אתה הלך פתח, השקיע 100,000 דולר, לקח לו 10 שנים לחסוך דולר דולר, אחרי 6 חודשים פשט את הרגל, הלך הכסף, סגר את החנות, נשאר ברחוב, צריך לשלם עכשיו רנט, אין לו לשלם, לא שילם 3 חודשים, יש לו 5 ילדים, הוא עומד איתם עם מזוודות ברחוב, זרקו אותו מהבית, בא לאבא שלו, אבא, נמחקתי, תעזור לי. האבא מרוצה ממה שהוא עשה? לא. כועס עליו? מאוד. מאוד. האבא חייב לעזור לו עכשיו או לא? מה אתם אומרים? אין ברירה. הוא מאלץ את אבא שלו עם אקדח לראש להוציא עכשיו 100,000 דולר ולקנות לו בית, או לסחור לו איזה דירה, או לקנות לו ראיתי כל מה צריך, ולמצוא לו איזה מקור פרנסה. זה מה שעשו הציונים לקדוש ברוך הוא. באו למדינה, הרסו אותה, רמסו אותה, שרפו את התורה, הביאו טרפות, עשו תרבות של גויים, בגדים של גויים, הכניסו בחורות לצבא, הרסו את המדינה. ארץ הקודש נהפכה לפריס. בתי ספר חילונים, השפט קיבל נזלת, כן לציפור, מה לא?
יהיה יהודי בביתך וגוי בצאתך, בלוריות, כל התרבות שגדלנו עליה, איפה אנחנו גדלנו? אנחנו הקורבנות של השיטה הזאת. עשו קיבוצים ומושבים, עשקו את המדינה, מדברים על המסכנים, על החרדים. הקיבוצים עשקו מאות מיליארדי דולרים מקופת המדינה. מאות מיליארדי דולרים נתנו להם כל שנה תקציבים. עד היום. עד היום. עדיין יש קיבוצים שאוכלים את המדינה ומילה לא מצייצים נגדם. אדמות וכל מיני שלקחו פרדסים והכל. בקיצור, רבותיי, אנחנו הקורבן של השיטה הזאת. אז השם יהרוג אותנו? לא מספיק, הם עקרו לנו את הנשמה. לא מספיק, גידלו אותנו כעשבים שוטים. ראיתם היום את הסרטון וידאו של השוטרים, שוטרים, איך הם תפסו את הבחור בשבת במכות, כדי שהוא ילחץ על המכשיר האלקטרוני, כדי למצוא לו טביעות אצבעות? אומר להם, שבת! תעצרו אותי עד מוצאי שבת, אני לא בורח, אני עצור. במוצאי שבת אני אתן לכם טביעת אצבע. למה אתם מכריחים אותי בכוח עם מכות לחלל שבת? זה אפילו בשלטונות אפלים לא כל כך עשו כאלה דברים. ואני לא יודע איך פרסמו כזה וידאו, איך המשטרה נתנה שיפרסמו כזה וידאו פשיסטי. זה לא יאומן, קיבלתי אלה. תופסים אותו שני שוטרים גורילות, בדחיפות, במכות, תפסו לו בכוח את היד והוא צועק, שבת! נורא והיום, נחצו עם על המכשיר בשבת. דבר כזה? במדינה נורמלית, באמריקה, אם היה קורה כזה דבר? אתה יודע, 100 מיליון דולר יכולת לתבוע את המשטרה. יש פה זכויות דת. מה זה? אילצו, אתם יודעים, אני פעם איזה אחד פיתרו אותו בגלל שהוא יהודי, שהוא היה צריך. בראש השנה וכיפור חופש. עכשיו, החוק באמריקה, ראש השנה וכיפור זה חגים מוכרים בקלנדר. המקום העבודה חייב שחרר אותך. כמו שיש לערבים כמה ימים, יש לנוצרים כמה ימים, גם ליהודים יש. יש פה שוויון דת. פיתרו אותו, אמרתי לו, יש כל מיני עורכי דין שהם תובעים על גזענות ועל על פגיעה בחופש הדת. רק הוא אמר להם, אני תובע אתכם, לא, לא, מצטערים, זה טעות של איזה מנהל מטומטם, תחזור, תקבל קידום. ידעו, זה הסוף שלהם. פעם מישהו אמר לי, אומר לי, אני חייב להעסיק אדם אחד שחור בחברה שלי. אמרתי לו, למה? אומר לי, אם לא יהיה לי שחור, אני גמור. תבעו אותי, אני גמור. אמרתי לו, למה? אומר, אם עכשיו יבוא איזה שחור, שלא יתקבל אצלי לעבודה, ויגיד שבגלל שהוא שחור לא קיבלנו אותו, ועכשיו יבואו יעשו בדיקה ויראו שאף פעם לא עבד אצלי שחור, לא רק שלוקחים לי את הביזנס, סוגרים לי את הכל, כל מה שהרווחתי עוד אני אפסיד כפול בריבוע. למה? זה מגמה. אותו דבר נשים. אם כל העובדים שלך היו גברים, הנשים תובעות אותך. עכשיו בארץ, חברת איקאה, מכירים אותם של הרהיטים? יש להם מחסן ענק בארץ, איקאה. עשו קטלוג לחרדים, לרהיטים, רק לחרדים. קטלוג לחרדים, אין שם דוגמניות ערומות. חרדים לא הסתכלו בזה. אז עשו גברים, ילדים, בלי נשים. קטלוג, רק גברים. נחשו מה? קבוצה של שמאלניות תבעו את איקאה על אפליית נשים. למדתם כזה דבר? איפה אנחנו חיים, ריבונו של עולם? זה מה שאני מדבר איתכם. עוד שבוע הגורל שלנו הולך להיקבע פה. לכן מהאידיאולוגיה הזאת עוד לא נוכל לקבל הכרעה. יש לך גדולי עולם אומרים אסור להצביע. יש גדולי עולם אומרים חייבים להצביע, זה פיקוח נפש. צו השעה, דעת חכם עובדיה יוסף, חייבים להצביע. דעת רב בן ציון אבא שאול, לא אמר במפורש אסור, אבל הוא עצמו לא הצביע ואמר לתלמידים שלו לא להצביע. יש כאלה בעד להצביע ויש כאלה אסת מרים וזה, מה להצביע? הם לא מכירים בכלל במדינה. אז אתה רואה שיש דעות לפה ולפה. אני אומר, מי שכבר מצביע, למי יצביע? נגיד שאתה עדיין חילוני, בסדר, עוד לא חזרת בתשובה. יש לך אהבה לדעת, יש לך, אתה רוצה מסורת, אתה לא רוצה שנהפך למדינה של גויים. ויש לך עכשיו אפשרויות להצביע לכל מיני מפלגות ימניות, אבל לא דתיות. לא דתיות.
ויש לך מפלגה דתית, שהם גם ימנים, אבל הם יותר חרדים. הם בעד לישיבות, בעד שלא יהיה נישואי תערובת, בעד נגד מצעדי תועבה, כל מיני דברים שקורים היום בארץ. עכשיו אתה אומר, מה אני אצביע לחרדים? אני לא חרדי. זה אחד מפלגה של ספרדים, מפלגה של אשכנזים. אני לא שייך אליהם. מה, אני אצביע שס? מה לי ולשס? אני לא חרדי. אני אצביע דגל התורה, גימל? מה, אני אגודת ישראל? מה לי ולזה? טעות חמורה. מה זה קשור? זה שאתה לא שומר שבת, זה אומר שעכשיו אתה צריך לתמוך בחילולי שבת? זה שאתה אוכל טרף, זה אומר שאתה צריך לתמוך עכשיו להפוך את זה לחוק מדינה? זה שאתה הולך אונס ורוצח, זה אומר שעכשיו אתה תתמוך בזה שזה יהפוך לחוק של המדינה? זה שאתה גיי, ואתה אומר, מה אני אעשה? יש לי תאוות, אני לא שולט בעצמי. זה אומר שעכשיו אתה תצביע למפלגה שתהפוך את זה לחוק מדינה? הרצחת וגם ירשת? לא מספיק, אתה חוטא בחדרי חדרים. אתה רוצה להפוך את זה the law of the land? זה מה שאנשים לא מבינים. יש הבדל בין לעשות עבירות חמורות לבין לנסות להפוך את זה לחוק מדינה. פה הקדוש ברוך הוא לא ימחל. כולנו עושים עבירות, בואו, איך אומרים? Let's not joke. אנחנו יודעים בדיוק מי אנחנו. ויש לנו חולשות ועליות וירידות, ויש תאוות קשות מאוד בדור הזה, וקשה מאוד לעמוד בהם, זה ברור, כולם יודעים את זה. אבל אם לפחות אתה נכשל בגלל שאתה לוזר ואתה חלש אופי ובגלל שאתה לא לומד תורה ואין לך כוחות להילחם בתאוות שלך, זה לא אומר שעכשיו אתה תצביע למפלגה שרוצים להפוך נישואים של גבר עם גבר לחוק במדינת ישראל. או שיהודים יתחתנו עם גויים, חוק מדינה. שהרבנות תצטרך לחתן אותם, אין ברירה. עד עכשיו הם הולכים לקפריסין. מתחתנים נישואים אזרחיים. אנחנו לא מחתנים אתכם, אנחנו נציגי התורה. אתם רוצים להתחתן עם גויות, תלכו ללס רגס, מה אכפת לי? זה כבר בעיה שלך. אתה חוטא, אתה עושה עבירות בחדרי חדרים, אני לא בא לשפוט אותך. אני לא נכנס לחדר שינה שלך, ואני לא נכנס לך לטלפון, לראות עם מי אתה מדבר ומה אתה עושה. לא. אבל אני אמנע ממך בכל מחיר להפוך את ישראל לסדום ועמורה. גם אם אני לא דתי, גם אם אני לא חרדי. מה זה שייך? אני לא מבין איך הראש של האנשים עובד. פעם, אם אתם זוכרים, לפני 20 שנה בערך, שעשו על דרי, שרצו להכניס אותו לכלא, אז הוא עשה קלטת וידאו, אני מאשים. כל הקלטת הייתה שבעצם כל מה שקורה פה זה גזענות נגד ספרדים. הוא הביא כל מיני אחרים שעשו את אותם עבירות כמוהו, לא קיבלו כלום. והוא, מה שטענו שהוא תעשה, נתנו לו 4 שנים, לא יודע מה. הוא עשה קלטת, 4 מנדטים הם קפצו ל-17, אתם זוכרים את זה או לא? מי פה מבוגר אומר? 4 קפצו ל-17, בהיסטוריה לא קרה כזה דבר. לא היה להם אנשים. הם תכננו מקסימום 6. לא היה להם במפלגה 17 אנשים שישבו בממשלה, היו צריכים ללכת, באו לרב אלבז, לישיבת אור החיים. יש לך אנשים לתת לנו? באו לרב שלי, אומרים לו, לך תהיה שר בממשלה. אמר להם, זה אילבון הכי גדול שקיבלתי. לשבת שם במושב ליצים, אני יושב פה בתורה, לומד, אני יושב שם בכנסת. בסוף גייסו אנשים, כניסו אותם לממשלה. מאיפה פתאום הוא הביא 17 מנדטים? הרי כולם יודעים שאין כל כך הרבה חרדים בארץ. כמעט כולם היו חילונים. מלא חילונים ספרדים הצביעו, למה? האמינו במה שהוא אמר. אמרו, באמת יש כאן כיפוח עדתי, לא מעניין אותי, אני דווקא אצביע בעד החרדים האלה שס. זה מה שקרה. אני אומר, רבותיי, תצביע למי שאתה רוצה, רק תדאג שזה חרדים. חרדים שהם נלחמים נגד חורבן התורה, שנלחמים לשמור יהדות, שרוצים שיהיה חינוך יהודי בארץ, שרוצים להפיץ תורה, מקוואות, מה שצריך. שיהיה גירושין כמו שצריך לפי התורה, לפי מה שהם רוצים. אתם יודעים מה הם רוצים לעשות? שיהיה קידושין ברבנות וגט הם יעשו. בקיצור, כל הארץ, תוך 2 דורות, כולם יהיו ממזרים. אתם מבינים מה זה גט, גט בבית משפט חילוני? בעלה לא רוצה לתת לה גט, היא באה לבית משפט, בעלי מעגן אותי.
אני רוצה להתחתן עם החבר שלי. אבל בגדת בבעלך עם החבר שלך הזה, נכון? מה זה משנה? זכותי לבגוד בו, אני לא רוצה אותו. תגידו לו שייתן לי גט. מה איתך, איציק? אתה נותן לגט? לא נותן לגט. טוב, הולכת לאהרון ברק. אהרון הילה, תחתום פה. אין שום בעיה, מיידיר. חותם לה, יאללה, לך התחתני. הולכת מתחתנת עם איזה אחד אחר. אבל את נשואה. נולד לה שלושה ילדים, כולם ממזרים. לפי התורה, לא, אסור להם להתחתן בעם ישראל. תוך שני דורות יגמרו את עם ישראל. אנשים לא, החילונים לא מבינים. הם, יש להם שנאה לדת, מרוב ששוטפים להם כל הזמן את המוח בתקשורת. תנסה רגע לשים את השנאה והפוליטיקה והדעות הקדומות רגע בצד. האם באמת אתה רוצה שיהיה לך מצעדי תועבה כל שני וחמישי? האם אתה רוצה שהילדים שלך יעברו שטיפת מוח מסיבית בבתי ספר כל הזמן שכולם יהיו הומואים? זה מה שאתה רוצה? אם זה מה שאתה רוצה, אז הלך עלינו. אז אין לנו יותר עתיד, נגמר המדינה. זהו, זה דור שניים, אנחנו יכולים מחק את כולנו. כמו שמחק את סדום ומחק הרבה אחרים. לכן, זה שאתה עושה עבירות, בסדר, מה נעשה? תחזור בתשובה. אתה לא חוצר, לפחות תיתן את היד שלך למנוע אחרים שיהפכו את החוק של המדינה לחוקי סדום. וזה הרבה לא מבינים. הם חושבים נתנקם בדתיים, נתנקם בדת. למה? תפסו פה איזה פוליטיקאי מושחת, איזה אחד, איזה רב שלא אוהבים. כמו ילדים בגנון. תשכח ממנו. אנחנו מדברים על הרעיון האידיאולוגי עכשיו. היום זה הוא, מחר זה מישהו אחר יחליף אותו במילא. אתה לא מצביע בשביל אדם אחד, אתה מצביע בשביל רעיון. מפלגה חרדית, מה הם עושים? יש להם רשת תלמודי תורה. בכל הארץ. כל מקום שאתה הולך, אתה רואה ילדים קטנים, דתיים, לומדים, באים, לומדים תורה. זה העתיד של עם ישראל. אתה מבטל אותם מהכנסת, פעם, פעמיים, נגמר הסיפור. כל הישיבות האלה יסגרו. לא יש שום תקציב. זה לפיד הזה, ייתן כסף לישיבות. הרי הוא היה שר אוצר, הוא חתה 50%. כל אלים שלמים נסגרו. ישיבות נסגרו. אסון נוראי. מה שהיוונים ניסו לעשות לנו, עשה זה. ואם עכשיו הוא יבחר, הוא גם יהיה ראש ממשלה. עד עכשיו הוא היה שר אוצר, עוד ביבי היה אומר לו מה לעשות. ביבי יכל לבטל את הגזירות שלו. אם הוא יהיה ראש ממשלה, הלך עלינו. הוא מטורף, הוא יכול להגיד, אין יותר ישיבות. אין סנט לישיבות. לא לבתי ספר, לא לתקציבים, לא לכלום. לא לרבנויות, סוגרים את הבתי דין, לא יהיה קידושין, לא יהיה גירושין, לא יהיה כלום. אין שחיתות, אין כשרויות, הכל אני מבטל. מה אתה עושה? כמו המטורף הזה מטבריה. פשיסט. שמו שלטים של הרב חיים קניבסקי, צדיק בעל העיר, מיד שלח פקחים להוריד את השלטים. ליומיים רוצים לשים שלטים לקדם צדיק לעיר. חצי מטבריה דתיים. תורידו מהר את השלטים. פשיסט. איפה? מה קרה לדמוקרטיה? מה קרה? אתם רואים, חופש הביטוי, זכויות, שוויון זכויות. מה קרה? מי שרוצה לדבר יהדות, מיד סותמים לו את הפה. אני רוצה לסיים בעניין אחר, ובזה נסיים. שמעו טוב. אני יודע, לא קל לחיות פה. גם בניו יורק לא הרבה יותר טוב מפה, שיהיה ברור. רק בניו יורק יש יותר קהילות, יותר בסדר. יש יותר לימודי תורה, יותר דרשות, יותר בתי כנסת. זה עוזר, ודאי שזה עוזר. יש יותר אופציות איפה לגור, טוב. קודם כל, אף אחד לא מכריח אותך לגור פה. בוא נתחיל מזה. תמיד עדיף ללכת למקום ששם כולם שומרים מצוות. יש לך אישה, ילדים, יותר קל, הילדים שלך גודלים עם ילדים דתיים בשכונה. כולם דתיים, אין מכוניות בשבת, אין כל מיני גויים, אין כל מיני אנטישמים, כל יום התקפה אנטישמית חדשה פה. אז כבר זה עדיף. והנחה, ואתה צריך כרגע להישאר פה מכל מיני סיבות. אסור לך לנחם את עצמך, זה בסדר, בשביל סן פרנסיסקו אני מספיק דתי. אין כזה דבר. כי הקדוש ברוך הוא לא דן אותך רק לפי איפה אתה גר, הוא דן אותך לפי הפוטנציאל האישי שלך. במקום הזה יש אנשים שנהיו פה צדיקים גדולים, פה בסן פרנסיסקו, חזרו בתשובה מאפס, שומרי נגיעה, שומרי שבת, לומדים תורה, מארגנים שיעורים, תורמים. במקום הזה. אבל יש דבר אחד שצריך להבין, אם אני בסדום ועמורה, הגעתי לכזאת דרגה, מה היה קורה אם הייתי באיזו שכונה חרדית בירושלים, באיזו ישיבה טובה, או במונסי, או בלקווד?
הייתי בעשר דרגות יותר. עכשיו, אתה אומר, טוב, אני לא כזה פנאט. מה, אני לא רוצה שתלבש, חליפות, זה, מה, להיות חרדי, ללכת עם כובע בשבת, זה לא בשבילי. מספיק שאני שומר מצוות, אני אוהב את השם, אני אדם ישר, עושה צדקה, אני, יש לי ברוך השם הרבה מעלות. הכל נכון. אתה יודע מתי אתה תרגיש את זה? בעוד 5-10 שנים שיהיה לך ילדים. אז אתה תבין. כי אתם צריכים לדעת, רבותי, ילדים הם שתילים. איך שאתה מנווט אותם ככה הם גודלים. סטייה הכי קלה זה כמו טיל. זה כמו טיל. אם אתה רוצה לראות טיל מכאן, שילך עד ניו יורק. אלפי קילומטרים. אם עכשיו שאני משגר אותו פה מפה הלילה, אני סוטה במילימטר. מה זה מילימטר? כלום. סטייה של מחט. מילימטר. בעוד 1,000 מייל. איפה הטיל ייפול? בניו ג'רזי. לא ייפול בניו יורק. איך הגיע לניו ג'רזי? מה, אתה כזה עיוור? מה זה עיוור? אני סטיתי במילימטר. זה ככה זה ילדים. סטייה קטנה מגיל 4, אל תתפלא, בגיל 17, הוא אומר לך, אבא, יש לי חבר, אני רוצה להתחתן איתו. אתה לא רואה את השורש של הבעיה, איפה היא התחילה. אני אתן לכם דוגמה. אחד הסיבות זה שהילד רואה, אבא שלי לא נגעל מהאנשים האלה. מדבר באדם, עזבו אותם, תנו להם לעשות מה שהם רוצים, מה זה עניינך? הילד אומר, אז אין בזה שום בעיה, לא לשכוח, זה ילד קטן. אם זה היה בגיל 16, הוא יש לו כבר דעות משל עצמו. ילד קטן זה איך שמתכנתים אותו, ככה הוא גודל. אתה יכול לגדל ילד מלאך, ואתה יכול לגדל חיית פרק, כמו השני שוטרים האלה היום. היית צריך לראות איזה רוע היה להם בפנים. חלאות אדם, חלאות אדם, איזה שנאה. האדם אומר לה, אני לא בורח, אני עצור. איזה אדם ירצה להישאר עד מוצאי שבת במעצר? הרי אם היו לוקחים לו תביעות אצבעות, סוגרים עניין, משחררים אותו. לא עצרו אותו על רצח. כל האדם עכשיו היה רוצה, יאללה, תגמרו איתי 10 דקות, רבע שעה, ותנו לי ללכת. אומר להם, אני במילא עצור, במוצאי שבת, תקחו לי תביעות אצבעות. אומרים לו, אין בעיה, תשאר פה בינתיים. יעני, הם לא מאמינים שהוא אומר להם את השם שלו. אבל עוד מעט השקר יתברר, אם אני אגיד לכם שם אחר, הרי אני לא יכול לברוח פה, אני סגור בכלוב. במוצאי שבת, שאתם תקחו לי תביעות אצבע, מה יקרה לי אם אמרתי לכם שקוראים לי משה כהן ובסוף אני יצחק לוי? עוד יותר אני אסתבך. אין להם לברוח, והשקר אין רגליים. שנאת הדת גרדה. גידלו דור של עשבים שוטים שונאי השם. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו, אני אומר לכם קצת דברים קשים, כי אני סומך עליכם שאתם מספיק הגונים וישרים כדי לשקול לפחות שמה שאני אומר לכם זה אמת. לשקול, גם זה כבר משהו. שאתה רואה שיש לך בן אדם שנותן דרשות, וכל פעם שהוא עומד לבוא לאיזה מקום, נלחמים בו, אם זה התקשורת, אם זה השמאלנים, אם זה קהילת הגאים, אם זה רפורמים, אם זה קונסרבטיבים, אם זה מודרן אורתודוקסים, חילונים, כל סוגי האנשים שלא חיים בדיוק לפי חוקי התורה. האם זה סימן טוב או סימן רע? מה אתם אומרים? אם יש רב שכולם אוהבים אותו, נוצרים, מוסלמים, רפורמים, קונסרבטיבים, הומואים, מחללי שבת, גנבים, רוצחים, אנסים, פדופילים, כל האנשים מתים עליו. מה זה אומר עליו? שהוא לא יותר טוב מהם במילימטר. אולי הוא יותר גרוע מהם גם. רב שאוהבים אותו הומואים, שיבדוק טוב טוב מי הוא. סימן שהוא בחיים לא אמר להם מה העונש שלהם בתורה. כי הרי איך שהם שומעים את זה, הם ישר מוכנים לרצוח אותך. תלמיד שלי כתב בפייסבוק, יום לפני מצד התועבה, לפני שנתיים, כתוב בתורה שבן אדם, גבר ששוכב עם גבר, זה תועבה, זה עונש מוות בסקילה וקרת. זה כל מה שהוא כתב. הוא לא כתב, בוא נלך נהרוג אותה, כלום. שום איום, שום כלום. רק אמר מה כתוב בתורה. חופש הביטוי, לא? מה, הערבים לא אומרים מה כתוב בקוראן? למה לא עוצרים אותם? ראית פעם שעצרו ערבי שנתן דרשה?
על מה שכתוב בקוראן? הרי הם אומרים בקוראן שצריכים לרצוח את היהודים, להרוג אותם, שהעץ יצעק, יהודי מתחבא מאחוריי, בוא תהרוג אותו. כל יום הם למדים את זה, אז למה? אז לך תעצור את כל הכפרים גם, מה? חופש הביטוי, אתה בא לבגץ, מה אתם רוצים? הם למדים קוראן. אבל שמלמדים תורה אסור. אז התלמיד הזה שלי כתב, שתדעו לכם שאם זה היה מותר, לא היה על זה עונש מוות. דורש לזה עונש מוות בסקילה וקראת, לא עברה שעה, באו לו שבק לבית. עוקבים אחרי כל בן אדם, רבותיי, כל תגובה שאתה שם. יש להם מחשבים, מנתבים, יש להם מילות מפתח. להרוג, להרוג, הומואים, תואבה, מצעדי תואבה. יש להם כבר מילים שהם יודעים. איך שזה מופיע, הם בודקים, יאללה, איך מעצר. לקחו לו את המחשב, לקחו לו את הטלפון לכמה ימים. חיטטו לו בטלפון, יש לך שם סודות בטלפון, חשבונות בנק, תמונות של אשתך, מה זה פה? כן, שום מה, בית משפט, כלום, לקחו לו הכל, נגמר מצד התועבה, החזירו לו, שנה אחרי, יום לפני הוא קיבל טלפון, שייקה, כן, אני חוקר מהזה, כן, מה קרה? אתה יודע מחר מה יש, יודע, יודע, דירבלק, אה? לא לעשות שטויות. מדינת גסטאפו. מה, הם יותר חשובים מתלמידי הישיבות? מה, למה לתלמידי הישיבות אין זכות להגיד את דעתו? למה אחד שחי חיי תועבה וסטייה גמורה שהיא נגד חוקי הטבע? שעכשיו, למשל, בברונאי, ברונאי, אתם יודעים, יש איזו נסיכות אחת, איך קוראים לזה? ברונאי, ברונאי. הוציאו שם חוק. שמי שיתפס במשכבי זכר, מוציאים אותו להורג בסקילה. היום, חוק שם. גויים. לא אומר שצריכים לעשות את זה, כי בתורה כתוב שאי אפשר להוציא אדם להורג בלי משפט בסנהדרין, ואין סנהדרין. לכן אין היום הוצאות להורג, אי אפשר לשרוט הומו, אי אפשר לתת לו סתירה אפילו. אי אפשר כלום לעשות. אתה צריך לראות אותו ולפקוד ולהתפלל שיחזר בתשובה. אין הרבה מה לעשות. רק מה? אם הוא רוצה להפוך את ישראל לסדום ועמורה ולעשות חוקים של סדום ועמורה, זה כבר סכנה לכולנו, כולנו נמות. כולנו נמחק, כמו שהשם שרף את סדום, כולם שם מתו. כולם. למה? בגלל שאתה ברגע שאתה הופך את זה לחוקי המדינה, אין על זה מחילה. זאת אומרת, יש חוקי התורה, לא רוצה. רוצה חוקי מדינה נגד התורה. כל עוד אנשים חוטאים, מאז ומעולם היו כאלה. מה, זה מהיום? מה, לפני 2000 שנה לא היו כאלה? תמיד היה. אלא מה? אף פעם לא באו ואמרו, בואו נעשה את החוקים האלה נגד חוקי התורה. זה רק היוונים רצו לעשות. מתוך עם ישראל? איפה היה כזה דבר? ראש העיר של תל אביב, מאיר דיזינגוף, היה חילוני או חרדי? מה הוא היה? חילוני גמור. ראיתם את המכתב שלו או לא? אני מבקש מכל תושבי תל אביב לא לחלל שבת בפרסיה. זה נגד החוק. מי שיחלל שבת יקבל כנסות. מאיר דיזינגוף, תעשו בגוגל. מכתב של מאיר דיזינגוף על חילולי שבת. תסתכלו בעצמכם. אתם יודעים שעד, אני לא יודע היום אם זה עדיין בתוקף, אבל עד לא מזמן היה חוק בצבא שאסור לכתוב על מסמך צמאי בסיעת הדשמיה. אסור לכתוב בעזרת השם, זה נגד חוקי הצבא. באיראן, אם אתה חייל יהודי בצבא איראן, אתה יכול לכתוב בעזרת השם, בתור יהודי. או בעזרת אברהם, יצחק ויעקב. מה שאתה רוצה, דברים של יהודים, אין בעיה, כתוב. אתה רוצה להתפלל לבית כנסת, נותנים לך איראנים להתפלל לבית כנסת. אתה רוצה להביא ספר תורה מישראל, מדינת אויב, הם שונאים את ישראל. מאיפה באו להם ספרי התורה לאיראנים? הכל מארץ. עכשיו אתה רוצה להביא ספר תורה, תביא. הם יודעים, הם לא מטומטמים, הם יודעים שזה בא מישראל. בסדר, זה בא דרך אוסטריה, זה בא דרך מדינות אירופה. בסדר, אבל הם יודעים מאיפה התורה באה, הם לא מטומטמים, הם עוקבים, יש להם ריגול. מעלים ממים. נותנים להם להתפלל, חגים, הכל. הולכים עם כיפה באיראן. יותר קשה להיות יהודי בתל אביב מאשר בטהרן. אני, יש לי מאות מאזינים קבועים בטהרן. אני רואה במפה של גוגל. אף אחד לא עוצר מבעדם. הרי האיראנים עוקבים אחרי כולם, אתם יודעים, יש להם אינטליג'נס.
הם יודעים שהם מקשיבים לי. יש לי עלי דרשות שאני מדבר חזק נגד האסלאם, שזה דת שקרית. חופשי. הם לא מונעים מהיהודים להקשיב לי. בארץ היו עושים הכל כדי למנוע ממני לדבר. באנגליה, כל השמאלנים וזה, עשו, הפכו עולמות שאני לא אגיע לשם. למה? מה אכפת לך מה אני מדבר? מה זה עניינך? אני מדבר באירוע פרטי סגור לאנשים שלי. תעשה את מה שאתה רוצה. מה, אני אומר לך מה לדבר בבתים שלך, במקומות שלך, איפה שאתה מדבר? אתה איום בשבילי. אם אתה תמשיך לדבר, אתה תחזיר הרבה אנשים בתשובה. אם יחזרו הרבה אנשים בתשובה, אני לא אוכל להתחתן עם איציק אהובי. אבי ואיציק. הבנתם את הנקודה, רבותיי? אתה איום בשבילי. אתה מחזיר עוד אנשים בתשובה. ועוד, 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 ועוד. אז כמה שיהיה יותר דתיים, אני לא אוכל לתת פורקן לתאוות שלי ולסטיות שלי. לכן אתה איום בשבילי. אין לי, אני חייב לכם בכלל לא לתת לך לדבר, אבל מה עם חוקי הדמוקרטיה? תשנו. תגידו, אנחנו לא דמוקרטיה. סתימת פיות. אתה לא יכול להגיד דמוקרטיה ודמוקרטיה רק לשמאלנים. הבנתם, רבותיי? בכל אופן, בחירות זה בחירות, אידיאולוגיה זה אידיאולוגיה, אתם חייבים להתחזק, קחו דיסקים. הספר הזה שלי פה, מי שלא זכה לקנות אותו הלילה, נגמרו, מה נעשה? יזמין אותו מאצלי מהאתר, אני מבטיח לכם, אתם לא תצטערו. מי שיקרא את הספר הזה, אני מתחייב. לא יוכל לעולם להישאר כמו שהוא היום. גם אם הוא שומר מצוות, הוא יהיה פי עשר יותר טוב. ואם הוא חילוני, יהפוך לשומר מצוות. בכיף, לא מאילוץ. בגלל שהוא יבין שזו האמת ואין דרך אחרת לטובתו. זה ספר חזק, הוא נכתב אחרי הרבה שנים של ניסיון. יש שם קטעים חזקים שעבדו, פשוט עבדו בדרשות שאמרנו אותם, אתה ראית שזה משפיע על אנשים, לפעמים אנשים היו בוכים בקהל. יש שם סיפורים של ניסים שקרו לי עם אנשים, ממש מעמד הר סיני, שפתחו את החומש, דברים שאי אפשר להאמין. שאתה רואה, הקדוש ברוך הוא היה שם באותו רגע, אין פה חוכמות, אין, לא יכול להיות שיקרה כזה דבר בדרך הטבע. וזה, כל מי שאתה מכיר, חברים, שותפים, אשתך לא רוצה לשמור, בעלך לא רוצה, כדאי לך, כמה שיותר, מי שמזמין 100 ספרים זה חצי מחיר. $10 סך הכל. היום הלכתי לחנות ספרים, ראיתי ספרים שאין להם בכלל דורש, $30, $32, פלוס טאקס, זה נהיה $40. $20 זה זול מאוד באמריקה. אפשר לקנות 100 ספרים ב-$10 לספר, $1,000 מכספי מעשר, ולחלק את זה לדוד שלך, לבן דוד שלך, לפועל שלך, לגרושתך, לילד שלך, חסר אנשים? וגם אתה יכול ללכת עם שותף, עם 100 ספרים זה הרבה בשבילך, 50, אתה 50 הוא, כל אחד 33, גם זה בסדר. אתה מקבל את זה בחצי מחיר, מה אתה רוצה? המטרה היא להגיע לכל יהודי ויהודי, אבל אני אומר לכם, כדאי לכם מאוד, אתה יכול בכמה דולרים להציל משפחה שלמה. ספר זה גם טוב לשבת, דיסקים זה רק ימות החול. ספר זה גם טוב לשבת, באים לך אורחים, אנשים, אתה מארח, הם יושבים, קוראים, מתחילים להתחזק. יש אנשים התחילו לקרוא את הספר, תוך יום וחצי גמרו אותו בלי הפסקה. רצוף. אני לא יכולתי להפסיק. לא, נמשכתי ונמשך. אין שם דף אחד שהוא לא מעניין. אין שימום, אין שם שורה אחת משעממת. היה לי ים של חומר לשים שם. תמצטנו אותו רק לדברים שהם פצצה אחד-אחד. זה מתכנת לך את המוח לחשוב בדיוק כמו שהשם חושב. מה זה אידיאולוגיה יהודית, מה זה השקפה נכונה, מה זה תיקון המידות, איך יודעים שהתורה היא אמת, איך יודעים שתורה שבאלפי 100% אמת, איך יודעים את המציאות של שכר ועונש, למה רשעים חוגגים וצדיקים לפעמים סובלים. כל מה שאי פעם שאלת, יש לך שם הכל. הכל מתומצת, 250 דפים, זהו. אני אומר לכם, תנסו אותי, תראו מה אני אומר. אנחנו עכשיו הבאנו אותם מסין, ברוך השם, תוך פחות משבועיים, 3,000 ספרים עפו. ועוד לא הכנסנו אותם לאף חנות, לא לאמזון, לא לאף מקום. רק אצלי מהאתר, 3,000 עפו.
אני חושב בין 15 ל-17 איש, כל אחד הזמין 100 ספרים, שזה כבר חצי מהסכום, ואנשים מחלקים, מחלקים אותם, כמו לחמניות. למה? כי זה יציל אלפי אנשים, בעזרת השם. וגם מה הדיסקים שנשארו? אם נשארו, אז תיקחו. אם לא, אני אשלח לך בעזרת השם, איציק, עוד איזה קופסה, תשים שם בבייקרי, וגם כל אחד מכם ילך, ייקח, ישים איפה שאתה הולך, איפה שאתה מכיר ישראלים, תשים להם שם. יש מקומות שהישראלים עובדים במול, בעגלות. יש לך 20 ישראלים במקום אחד, תשים להם 100 דיסקים שם. ישראלי שבא לפה אפילו עם חילוני אדוק, מתעוררת בו הנקודה היהודית. מה שבארץ לא עניין אותו, פתאום פה הוא לבד, חגים, או בא לאנשים זרים, פתאום בא לחבד. מה החבד עכשיו? אני, יש לי משפחה בארץ, אני עכשיו בא לאנשים זרים. אין לו ברירה, לאן ילך? מתעוררת בו הנקודה היהודית. אני זוכר שאני באתי לאמריקה, פתאום נהייתי דתי אדוק, יום כיפור, הולך עם החבר שלי בקווינס, חיפשנו בית כנסת. איפה נכנסנו? כנסייה עדיף כבר, בית כנסת של רפורמים. אבל כמה שהיינו חילונים ולא היה לנו מושג, תוך דקה אני והחבר שלי התעלפנו שם מהטומאה. אני אומר לחבר שלי, משהו פה מוזר, מה זה המקום הזה? אני רואה גברים, נשים יושבים ביחד, כל מיני כאלה כובעים מוזרים, פסנתר על הבמה, מיקרופון. אני אומר לו, אני רואה מגן דוד, כתוב שם, לא יודע, בית ג'ייקוב, משהו שם יהודי. אמרתי לו, אני עכשיו לא ידענו מה זה רפורמים. רוב החילונים בארץ שומעים רפורמים, הם לא יודעים מה זה. לא יודעים שנוצרי כבר עדיף עליו. יותר דתי נוצרי מאשר רפורמי. ערבי מוסלמי, פי 10 יותר דתי ביהדות מרפורמי. ערבי מחתן גבר עם גבר? ערבי מחתן אישה עם כלב? ראיתם כזה דבר? שמים תפילין על ראש של כלב, לא מתביישים. עושים לו ברק מצווה. אתם רוצים לראות דוגמה לצביעות שלהם? הם לא שומרים מצווה אחת מהתורה. אין שום מצווה, לא כשרות, לא שבת, לא חגים, כלום. מה הם עושים? באים לכותל עם תפילין ומטריסים כדי להפריע לחרדים. את אוכלת חזיר ביום כיפור, מה את שמה תפילין עכשיו? באים עד לכותל להפריע. זו הממשלה השמאלנית, שאחד מהדברים שהם כתבו במצע שלהם זה לאפשר לרפורמים חלק מהכותל. הבנת למה אתה צריך להצביע לחרדים? אם לא תצביע לחרדים, בעוד שתי דורות לא יהיה לך מדינה. לא יהיה הבדל, לא בין סן פרנסיסקו, לא לס וגאס, לא סט פיטרסברג, לא מוסקווה ולא ישראל. הכל יהיה אותו דבר. כולם יהיו גויים, לא יש שום הבדל, יש לך גם ככה כבר מיליון, 2 מיליון גויים בתוך המדינה, תאילנדים, רומנים, רוסים, לוטוינים, סודנים, אריתראים, כל כך הרבה גויים במדינה שמתחתנים עם יהודים ומביאים ילדים, והילדים האלה גויים גם ככה. מאות אלפי גויים הביאו מרוסיה הרי, ככה הכל התחיל. ועוד 100,000+ מסתננים, ודור שני ושלישי כבר גודלים בארץ, אתה תרצה לחתן את הבת שלך עם מישהו או את הבן שלך, רוב הסיכויים שלא תמצא יהודי להתחתן איתו. כל בן אדם שני הוא בחזקת גוי היום. וזה מה שרוצים החילונים, לא אכפת להם. תתחתן עם צאצאים של נאצים, תתחתן עם מחבלי חמאס, לא אכפת להם. לא אכפת להם, מה זה? מה אתה אכפת לך אם אני מתחתנת עם ערבי? לא אכפת לי שאני מתחתנת עם ערבי, אבל הבעיה שלך שבעוד שתי דורות כולם התחתנו עם אויבים, והמדינה הלכה. אז בשביל מה עמדנו 70 שנה? בשביל לתת את המדינה למחבלים? ראיתם את השמאלנית, הייתה לי פחימה, הלכה עם המחבל הזה, אחד המבוקשים הכי גדולים. עכשיו תפסו אותו. רוצח קטלנים, עושה פיגועים. נתנה לו סודות מדינה. לא רק שהערבי לוקח אותה לכפר, היא גם הופכת למשטפית. הבנתם מה זה ערב רב, רבותיי? זה, אני מדבר בכאב גדול. אולי אתם גם לא כלי קיבול לשמוע כאלה דברים. אבל הדרשה הזאת היא לא רק בשבילכם. היא גם תהיה בארץ, ישמעו אותה הרבה אנשים עכשיו, בעזרת השם לפני הבחירות. מקווה שזה ישפיע על אנשים לתת את הקול שלהם לתורה. לא אכפת לי, ספרדים, אשכנזים, העיקר לתורה. הגיע הזמן להפסיק עם ההבדלות האלה. אנחנו של ספרדים, אנחנו אשכנזים, ספיק כבר עם השטויות האלה. צריך כולם להפך למפלגה אחת, מקום יש לכולם,
בעוד שני דורות כבר לא יהיה כזה דבר, ספרדים אשכנזים, כולם כבר צברים, כולם נולדו בארץ כבר. כבר עכשיו יתשתשו הגבולות. כבר זה לא מה שהפעם. היום כבר נהיה מנטליות ישראלית. היום אתה מכיר אשכנזי, אתה מכיר ספרדי, הם יושבים איתך בשולחן, אתה רואה הבדל היום? זה חרדי, זה חרדי, מדברים את אותה עברית, אותם מנהגים, כמעט הכל אותו דבר. עוד דור שניים, לגמרי לא יהיה הבדל. כל הזמן להפריט ההפרדה הזאת, ככה וככה. שטויות. אם כל החרדים והדתיים היו מתאחדים, היו יותר גדולים מהליכוד. תחשבו, דגל התורה סביבות 9, אולי 10 אפילו. נגיד 19, 4, 5, 6. כל הדתיים זה 13, 14. בין את כל אלה, הימין החדש, כל אלה, פייגלין עצמו, יעני דתי גם. כל הדתיים ביחד, היה נהיה לך מפלגה הכי גדולה. הם היו מרכיבים את הממשלה. עוד היו עושים לביבי טובה, ביבי בוא תהיה שר אוצר אצלנו, בוא תהיה, אני יודע מה, שר ביטחון. אתם מבינים את הנקודה? החוסר האיחוד גרם שעלה ראש עיריית טבריה. שס והחסידים של הרב קוק לא הסכימו ביניהם, בא השלישי ולקח את הקופה. והורס את עיר התנאים והאמוראים. טבריה זה אחת הערים הקדושות בעולם. כל הגדולים, הכי גדולים בהיסטוריה, קבורים בטבריה. רבי מאיר וכל רמב״ם וחמרמחל, כל השמות. אתה הולך על הספרייה, כמעט כולם קבורים בטבריה. טבריה, עיר האבות. עופר רוצה להפוך את טבריה לפריס, לאילת, ללא יודע מה, לריביירה הצרפתית. אין לבן אדם הזה גרם של שכל. שני מילים בעברית הוא לא יודע לדבר. איך הוא נהיה ראש עיר? דרך פייסבוק. למה? דתיים ודתיים רבו. הוא בא ונהיה ראש עיר. הבנתם מה זה חוסר איחוד? משלמים על זה ביוקר. זה הבעיה. כל החיים זה טעויות והצלחות ומה יוצא מזה. משלם לאדם לפי פרי מעל עליו. לא לפי מעל עליו. עזרת השם היא רצון שכולנו נתחזק בתורה, ביראת שמיים, והכי חשוב, הכי, הכי, הכי חשוב, כל אחד פה יקבל על עצמו כל יום להקשיב לשעות של תורה, באוטו, בנסיעות, בבית, תנגן כל הזמן דרשות. ראיתם, אתם ישבתם פה היום חלק מכם 4 שעות, 5 שעות, כבר איזה 4, 5 שעות אני מדבר, רצוף. מי שמבין גם עברית, גם אנגלית, יושב פה כבר 4, 5 שעות. איפה יש בעולם בן אדם יכול לשבת לשמוע דרשה 5 שעות? אם זה לא תורה, תגידו לי אתם. איפה? אפילו היה פה סטנדאפ קומדי הכי טוב, אחרי 20 דקות, חצי שעה, יצא לך מהאף, יאללה, בוא נלך. הנשמה צמאה, מה אתה מפסיד מזה? אתה רק מתחזק, לומד עוד, זה נותן לך כוחות. מחר יש לך לעשות איזו עבירה נוראית, קיבלת כוח. אם לא תשמע דרשות, איפה יהיה לך כוח? איפה? ורבותיי, אתם צריכים לדעת, הרבה פה רווקים. הקדוש ברוך הוא צריך בראש השנה הקרוב לגזור אם תתחתן שנה הבאה או לא. לפי מה הוא יקבע? לפי מה תהיה בראש השנה? אם תיכנס מעכשיו עד ראש השנה, שומר מצוות, שומר שבת, שומע כל יום דרשות, שם ציצית, הולך כבר עם כיפה, מתחזק עוד, עוד, עוד. הקדוש ברוך הוא אומר, סוף סוף, חזר אליי הבן. תופס איזה בחורה צדיקה, בעלת תשובה. מזווג אותה איתך. מקצה אחד של העולם, אני עכשיו זכיתי להחזיר איזה בחורה אשכנזייה, שבכלל הייתה שמאלנית רחוקה. זכיתי עכשיו בביקור האחרון שלי בארץ לחזק אותה. היא נהייתה שומרת מצוות, היא גרושה בכלל, שמה כיסוי ראש. תארו לכם לאיזה רמה היא הגיעה תוך חודשיים. ויש לה בת בת 17. גדלה בלי גרם של יהדות. בחיים שלה לא למדה כלום, שום דבר, כלום, כלום, כלום. באה לדרשה אחת הבת שלה שלי עכשיו בארץ, נהייתה דתייה לחלוטין, שומרת שבת הכל. שומרת שבת הכל. עכשיו מה? היא רוצה להתחתן עכשיו. פתאום היא מסתכלת על החיים אחרת. לא תכננה עכשיו להתחתן וזה. כל החיים, היא אמרה לי, הפכת לי את כל החיים 180 מעלות. עכשיו היא מתקשרת אליי לפני יומיים, יצאתי לשידוך. הכרתי באתר של הרב זמיר כהן, יש להם אתר 7 ברכות, לזווג בעלי תשובה. הכרתי בחור שטוען שהיה איתך במונסי ולמד אצלכם, מאחד הבחורים הכי אהובים עליי, אי פעם. בחור נשמה זר, בחור אחד גרוש,
מחפש להתחתן, בערך אותו גיל. תראו איך השם מגלגל, בעל תשובה שלי מלפני 20 שנה. בעלת תשובה מלפני 6 חודשים, אבל הדוקה. עכשיו מכירים, הלוואי שהתחתנו. איך זה קרה? אם היא עכשיו לא הייתה מתחזקת, היא הייתה מסדרת לה את הבחור המקסים הזה? בחלומות הלילה, הייתה מתה רווקה עם הדעות השמאלניות שהיה לה, והילדה שלה הייתה מי יודע עם איזה גוי, הייתה מתחתנת, זה המציאות היום. תראו איך הכל התהפך. היא עכשיו חזרה ותתחתן עם בחור צדיק וגם יפה תואר, ובאמת נשמה טובה. וגם הבת שלה תתחתן עם איזה צדיק, ויהיה לה נכדים צדיקים, הכל מהדיסקים. ומי שמממן את הדיסקים, איזה, בעולם הבא הוא מלך של, מלך מלכי המלכים הוא. בעולם הבא הוא בא, וואי, הנה משה מטבריה, הנה איציק מבת ים, מה זה? מה אתם עושים לי כזה כבוד? תרמת לדיסקים, בוא תראה כמה בעלי תשובה נהיה מזה. חילקת ספרים, חילקת USBs לאנשים. בכספים של המעשר, במה תשקיע את זה? ולקנות עיתונים חילוניים שמעודדים סטיות? במה? בן אדם צריך לתת צדקה, למי ייתן צדקה? היום גם יש הרבה זרים, אתה לא יודע מה יעשו בכסף, מצידו יקנה סמים, ילך לקזינו, מה? אתה יודע, היום בן אדם בא אליך ואומר, תעזור לי, אתה יודע מי הוא היום? פה הם לא מבקשים ממך טובות, תקנה בעצמך את הדיסקים, תזמין, זה מגיע לך הביתה, אתה תחלק. אי אפשר לרמות אותך, אי אפשר שום דבר. מה שאתה קונה, אתה מחלק. יותר טוב מזה, מה אתה רוצה? אתה קונה את הספרים, אתה מחלק. לא, נתתי כספים, איפה אני יודע מה עשו בכסף שלי? בכוונה בנינו את זה בצורה כזאת שלא יהיה לאנשים אפילו גרם של חשד. שלא יוכלו אי פעם להגיד, וואה, מאיפה אני יודע, אולי סתם הכסף הלך. לא, לא רוצים לך כסף. תיקח אתה את הסחורה ותחלק. עד רבה, אתה חוסך לנו עבודה. אין אנשים אומרים, אין לנו זמן לחלק. נתרום ואתם תחלקו. בסדר, ברוך השם, מצוין. אבל יש אנשים אומרים, אני אחלק, עוד יותר מצוין, נהיה לי חייל בסן פרנסיסקו, נהיה לי חייל, עוד אחד בלוס אנג'לס, נהיה לי חייל בקליבלנד, כמה שיותר יותר טובים, אנחנו בונים מערכת, כמו צבא, מה זה צבא? עוד פה, עוד אחד, עוד אחד, רשת בכל העולם, כמו המוסד, איך נהיה מוסד? עוד מגייסים עוד אחד, עוד אחד, יש לך רשת בכל העולם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.